אתמול, למרות שמיירנו וכמה שקיצרתי, ההרצאה לקחה בערך 4 שעות. אז קודם כל, כל הכבוד לכם, ישבתם 4 שעות בהרצאה, אבל אני תמיד מתגאה בדבר אחד. פעם הייתה לי הרצאה בברוקלין, באושן פארקווי, מ8 בערב עד 7:30 בבוקר רצוף, ואף אחד לא הלך. ישבו כולם על הרצפה, לא היה מספיק כיסאות. כמה חזרו לתשובה? כולם. כל אלה שהיו באותו לילה חזרו בתשובה. ואחד מהם היה די-ג'יי מפורסם. אחד מהם היה די-ג'יי מפורסם שהיה מחתי ערבים גדול. מחתי ערבים, עושה מסיבות בשבת, מסיבות סמים, זנות, כל הדברים האלה. והיה מרוויח הון תועפות אז, לפני 8-9 שנים זה היה. היו נותנים לו בין 1,000 ל-2,000 דולר כל לילה. בשביל להיות די-ג'יי. הוא עזב את הכל והלך להיות נהג קאר סרוויס ב-$400 לשבוע, כי הוא לא ידע, הוא לא היה כל כך מלומד. ואחרי כל זה אמרתי לו, אל תדאג, לאט לאט אתה תהפוך לדי-ג'יי של חתונות. בחתונות תרוויח טוב, גם ייתנו לך $1,000 ללילה לפחות. וככה נהיה. הקדוש ברוך הוא קיים את דבריי. אחרי איזה שנה, שנתיים, פתאום אני בא לאיזה חתונה, אני רואה אותו עם כל הציוד. אני אומר לו, אתה רואה? הנבואה התגשמה. אז הוא גם לא הפסיד בסוף. לפחות עכשיו הוא עושה את זה כשר, מסיבה, שמח, חתן וקלה. כי הוא לא יודע כלום. הוא אמר, חוץ ממוזיקה, תקליטים, אני לא יודע כלום. אבל נמנע, הוא היה, אם אני אגיד לכם את השם שלו, בטח אתם אפילו תכירו אותו. הוא היה ממש די-ג'יי מפורסם, מטיסים אותו במיוחד במטוס לפורטו ריקו, למסיבה, מחזירים אותו למחרת. מטיסים אותו למיאמי, מחזירים אותו. מזיינים אנחנו, איזה... היו קוראים לו, השם שלו אריק, אבל היו קוראים לו אי לונדון, זה היה השם שלו במסיבות. כאילו אי לונדון, זה השם שלו. בקיצור, הבן אדם הזה היה עושה מסיבות של 2,000 אנשים, באים במיוחד שיודעים שהוא בא. ובאותו לילה זה היה בבית של אבא שלו, יצאתי כבר באושן פארק, הוא היה שמש, טראפיק למנהטן, במפר טו במפר. אני הייתי צריך לנסוע לבוקסי, אני יוצא מהרחוב, תרועה לכיוון הפרוספקט, לכיוון מנהטן, הם לא זזים, אף פעם לא היה לי כזה דבר, יצאתי כבר שמש. והחבר'ה שם, מה שלזכותם יאמר, לא היה אוכל, כיבוד, יוצאים, נכנסים, כיסא נוח, לא היה מספיק כיסאות, חלק ישבו על רצפת עץ עד הבוקר. כמו 9 באב, מסכנים. איזה כאבים לשבת על רצפה 12 שעות. בקיצור, בואו נחזור את העניין. אז אנחנו, קיצרתי המון אתמול, יש כאן דיסקים. מי שעוד לא לקח, ייקח את הדיסק, יש שם הרבה עניינים מדעיים שדילגתי עליהם אתמול. אתה יכול לראות את זה בזמנך הפנוי. חוץ מזה, סמינר זה נחמד וטוב, זה נותן קצת דחיפה, אבל מי שרוצה להמשיך להתקדם ושיהיה לו כוח להתמודד עם הניסיונות של החיים, מאוד אני ממליץ לו, מניסיון שאני רואה את התגובה של אנשים, מאוד אני ממליץ לו להיכנס לוובסייט שלי. יש שם מאות הרצאות, אולי 400-350, משהו כזה. הרבה בעברית והרוב באנגלית אמנם, אבל אני מתאר לעצמי שאתם תבינו את האנגלית שלי, זה לא, זה תורה מסיני. ויש שם הרבה הרצאות בכל הנושאים, חינוך ילדים, שלום בית, מידות, כל הדברים שצריכים ללמוד על החיים, יש שם. גם יש שם את התשובות לכל השאלות שלך. במוקדם ובמאוחר תמצאי את התשובות. אבל בואו רגע נעשה סדר בדברים ונתחיל מהשאלה שלך שעוד הטוענת שאת עדיין לא קיבלת תשובה. הרמח"ל הסביר מה תכלית הבריאה. יש ספר נקרא מסילת ישרים. חייב יהודי לקרוא את הספר הזה לפחות 100 פעמים, עד שהוא ידע אותו טוב טוב. הספר הזה הוא סיכום של הרבה דברי מוסר חשובים מאוד שחייבים לדעת אותם. אחד הדברים שם בפתיחה הוא מסביר שמקום ההטבה, כיוון שהבורא הרי רוצה לתת את הטוב לנבראים, מקום ההטבה הוא לא בעולם הזה. איפה מקום ההטבה? רק בעולם הבא. מקום ההטבה הוא לא בעולם הזה, אלא דווקא בעולם הבא. אז איך נקרא העולם הזה? פרוסדור לעולם הבא. מה זה פרוסדור? זה כמו איזה מין מסדרון לתוך החדר הגדול. והפרוסדור הזה, זה מה שכתוב,
מקום הניסיון. אתמול הראיתי לכם פסוק, כי מנסה השם אתכם, כל העינויים וכל הניסיונות, מיד מופיע בתורה, למה? למה? להטיבך באחריתך, להטיב לך בסוף. ועכשיו, כיוון שזה התכלית, להגיע לאותו מקום של מה שאנחנו קוראים כיף גדול, כיף רוחני, שכר רוחני, אדם עובר הרבה גלגולים והרבה ניסיונות והרבה קשיים והרבה עינויים ומחלות ובעיות וקשיים בנישואים וחינוך ילדים, צער גידול בנים, כל זה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם כדי לחשל את האדם להגיע למקום ששם הוא ירוויח את שכרו. אבל אנחנו שאלנו כמה שאלות לגבי העניין הזה. קודם כל, מדוע הקדוש ברוך הוא היה צריך לברוא מקום שאנשים יעברו את כל הניסיונות האלה והביזיונות והקשיים ופרנסה ובריאות? מה צריך את כל זה? היה בורא את האדם ישר בעולם הבא. לא צריך היה להיות עולם הזה עולם הבא. היה עושה עולם אחד, שם שם את הנשמות, והנשמות היו נהנות מזיו השכינה. איך אמרנו אתמול? יושבים צדיקים ועטרות לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מסביר הרמח"ל שאם זה היה ככה, האדם שהוא חלק מבורא עולם, הוא חלק אלוה ממעל, לא היה יכול ליהנות מההנאה הזאת שהבורא ברא, כיוון שהאדם היה מקבל את זה בחינם, ודבר שאדם מקבל בחינם והוא מרגיש שהוא לא טרח עליו, אין לו בזה הנאה. הגמרא אומרת, מה קורה אם אדם השאיר פירות אצל חברו? 9 קבין, זה כמות של פירות. והוא אמר לחבר שלו, מחר אני אבוא לקחת את זה. וכבר עבר שבוע והוא לא חזר. מה קורה לפירות? מתחילים להירקב, לא? עכשיו, מה אדם, השומר שצריך לשמור על הפירות, הוא לא קיבל רשות להשתמש בהם. הוא סך הכל שומר. אבל מה הסברה המחייבת אומרת? שאו שהוא ינסה למכור אותם ולהציל את הכסף לפני שהם ילכו לעזאזל, או שהוא יאכל אותם מבני משפחתו, ושהוא יבוא, הוא יקנה לו פירות חדשים, כן? חבל על הפירות האלה. הרי הוא במילא הולך קונה פירות לעצמו. כך, תאכל את הפירות, שהוא יבוא, תתחשבן איתו. בסופו של דבר, אחרי פלפול שלם, הגמרא מגיעה למסקנה שאדם טוב לו בקו אחד של פירות של עצמו, מ9 של חברו. אדם מעדיף ליהנות מהקו אחד של פירות שהוא טרח עליהם, מאשר שנתנו לו נדבה 9, פי 9. למה? זה נדבה. אדם מתבייש בזה. זה נקרא נהמה דקיסופה, לחם עוני, לחם בושה. ועובדה, כל מי שבא לבקש צדקה, מלבד זה שהוא מתלבט עשרות פעמים, כל פעם לפני שהוא נכנס לבית ודופק בדלת, או שהוא יוצא למסע שלו לאסוף נדבות, יש לו הרבה לבטים, כי זה לא דבר קל. כשהוא כבר דופק בדלת, הוא אף פעם לא יכול להסתכל לנותן בפנים. תמיד הוא מוריד את הראש, הוא כזה בא בבושה. שימו לב, אדם שמתבייש, הוא בא כזה מקופף. למה? הוא מתכווץ כדי להסתיר את עצמו. זה לא הוא, זה התת מודע שלו. התת מודע שלו גורם לו לאדם, למשל אדם שאין לו ביטחון. אדם שאין לו ביטחון, אדם שאין לו ביטחון, שהוא מדבר הוא מסתיר את הפה. הוא לא מתכוון להסתיר את הפה, הוא רוצה לדבר, לא? אז למה הוא שם את היד על הפה? בגלל שהוא אין לו ביטחון, והוא סובל עכשיו בסיטואציה הזאת שהוא צריך לדבר לפני אנשים, הוא סובל. אז התת מודע שלו מפעיל את הגוף בלי שהוא מרגיש. אדם שמשקר כל רגע נוגע באף, הוא לא מרגיש את זה. לא יודעים, זה התגובה של הסאב-קנצ'ס. כשאדם משקר, זה מפעיל לו כל מיני פעולות בגוף שהוא לא מרגיש. לפעמים יש לו רעידות, לאדם שהוא במתח, העיניים שלו רועדות, הריסים ככה, הוא לא שולט על זה, זה רועד. הוא לא מבין למה. לפעמים אדם יש לו כאב גב, ואין לו שום בעיה בגב. לא דיסק פרוץ, לא שום דבר, הוא בריא כמו שור. אז למה הוא סובל מהגב, הוא לא יכול לזוז? זה הכל בעיות פסיכולוגיות. ממה זה בא? הוא ראה מישהו מרים משהו כבד, והמישהו הזה, וואו, נתפס לו הגב בגלל שהוא הרים איזה משהו יותר מדי כבד, והמוח שלו נכנס למגננה. כי מוח זה כמו מחשב. מחשב אפשר לרמות אותו, לטוב או לרע.
לפעמים המחשב טועה בגלל שנתת לו איזה נתון לא נכון, אז הוא מגיב בצורה לא נכונה. ואחר כך המחשב לפעמים אפשר לרמות אותו. למשל, יש כל מיני טריקים להראות למחשב כאילו הדיסק נמצא בפנים, והמחשב מגיב כאילו הדיסק בפנים ואין דיסק בכלל. יש כל מיני תוכנות כאלו. אז המוח של האדם זה אותו דבר. לכן יש שיטה שפיתח איזה דוקטור אחד, קוראים לו דוקטור סרנה, שכל מי שיש לו כאב גב והולך לסמינרים שלו נרפא בלי שום טיפולים. מה הוא עושה? הוא מדבר אל המוח שלו, תרפי. הוא מלמד את הבן אדם כל יום לדבר עם עצמו. מה זאת אומרת לדבר עם עצמו? הוא מכניס אינפורמציה חדשה למוח, ולאט לאט המוח מבסט את עצמו. מה הפירוש? הוא אומר למוח, אין לך שום דבר, אין לי דיסק פרוץ, עמוד השדרה ישר, השרירים פועלים, אני בריא, אף פעם לא נתפס לי שריר, הכל בסדר, מה אתה בלחץ? אין לך מה להיות בלחץ, אני בריא, אתה לא צריך לשלוח כאבים לגב. תירגע, הכל בסדר. ככה חודש, חודשיים, הלך הכל. למה? לאט לאט המוח מבין. מוח זה כמו עוד בן אדם קטן שיושב לך בתוך הראש. מה שאתה אומר לו זה מה שהוא מבין. הוא מחשב. והוא מתוכנת בצורה מאוד מעניינת. למשל, אני אתן לכם דוגמה נוספת. למשל, אדם הולך ברחוב ואשתו מסתכלת עליו שהוא הולך עם הפנים על הרצפה. אחרי רבע שעה של הליכה, אז הוא אומר, אז אשתו אומרת לו, תגיד, משה, מה ראית על הרצפה? הוא אומר לה, מי בכלל מסתכל על הרצפה? היא אומרת לו, לא, אני מהחלון ראיתי אותך רבע שעה הולך עם הפנים ברצפה. אתה לא יכול להגיד לי מה ראית ברצפה? אומר לה, כלום. אבל הוא הרי ראה, הוא ראה מסמרים, ראה חול, אבנים, הוא ראה ניירות, הוא ראה הרבה דברים על הרצפה. אבל עכשיו שמבקשים ממנו לתאר מה הוא ראה, הוא לא יכול. למה? המוח יודע להבדיל בין עיקר לטפל, כמו במחשב. דבר שאתה משתמש בו תדיר, המחשב כל הזמן פולט לך אותו. דבר שזה פעם ב, המחשב לא יפלוט אותו, אלא אם כן אתה תיתן לו איזו אינפורמציה, אז הוא יוציא לך אותו מהמחסן. אותו דבר המוח. המוח כבר יודע, במהלך השנים הוא התחנך לדעת מה חשוב בחיי האדם ומה פחות חשוב. כשאדם הולך ברחוב ויש מיליון אנשים הולכים, כרגע זה לא חשוב מי האנשים. יכול להיות שיום אחד בסיטואציה מסוימת יבקשו ממנו, אם הוא זוכר שהוא היה באותו יום, היה שם איזה אדם בשם כך וכך, אז המוח הולך לחדר האחורי, מה שנקרא תת מודע, ושולף את הבן אדם הזה ופתאום הוא נזכר. אבל אם היו אומרים לו, תאר מי היה באותה סיטואציה, הוא בכלל לא יודע. אבל זה נמצא לו בתוך המוח. זאת אומרת, המוח מאוד מתוחכם. למשל, האישה אומרת לו, ראיתי שאתה מסתכל על הרצפה, אומר, לא יודע להגיד לך כלום. אחרי 10 דקות, היא אומרת, אני רוצה לתלות שעון על הקיר, ואין לי מסמר. אומר, או, רגע, ראיתי מסמר על הרצפה לפני 2 דקות, אני אלך להביא לך אותו. אז היא אומרת לו, לפני דקה שאלתי אותך על המסמרים. נכון? זה לא עובד, אה? לא, לא, בסדר. אז הוא אומר, לפני רגע שאלתי אותך על המסמרים, אמרת שאתה לא ראית, שאלתי אותך אם ראית משהו על הרצפה, אמרת שלא. אז הוא אומר, נכון, אני באמת לא זוכר שראיתי את זה, עכשיו שהזכרת מסמר, פתאום אני זוכר שראיתי מסמר. אז מה הוא חושב? שהוא לא זכר עד עכשיו? מה, איך הוא כבר שכח תוך דקה? אלא, זה לא נכנס לו למודע. זה נכנס לו לתת מודע. באה התורה ומלמדת אותנו דבר מאוד מעניין. אנחנו אומרים את זה בקריאת שמה כל יום. התורה אומרת, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. יש כאן כמה עניינים בפסוק הזה. קודם כל, מה זה לא תטורו? מה זה אדם שטר? הוא מחפש משהו, נכון? אבל הביטוי הוא לא כל כך מסתדר. מה זה? לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא תחפשו. אז ככה זה עובד. אז אמרתי לכם שאי אפשר להבין פסוק אחד מהתורה שבכתב, לולא שמסתכלים בתורה שבעל פה מה באמת כוונת הבורא. אי אפשר להבין את התורה כפשוטו. למשל, אם לא היה תורה שבעל פה, מי היה חולם שלא תבשל גדי בחלב אמו, זה לא לאכול חלב וגבינה, גבינה ובשר ביחד. מה זה שייך?
מי היה יודע את זה בלי תורה שבעל פה משמיים? מי היה יכול לדעת כזה דבר? ולא רק זה, מהפסוק כזה שהוא מופיע שלוש פעמים בתורה, לומדים שלושה הלכות שונות, שלוש הלכות שונות, שאסור לבשל חלבי ובשרי ביחד, גם אם אתה לא אוכל, אפילו בשביל גויים, אסור לבשל. דין שני שלומדים, שאם כבר בישלת בטעות, אז אתה אומר, טוב, לפחות אני אציל את $100 של הגבינה צהובה, של הבשר, אני אמכור את זה. אסור, צריך לאבד את זה מהעולם. והדין השלישי, שאסור לאכול את זה. בגלל שהפסוק הזה מופיע שלוש פעמים בתורה, בחיים אני קודם כל לא הייתי מבין שלא תבשל גדי בחלב אמו, זה איסור לאכול חלב ובשר. לא הייתי מבין את זה. ומה אם אתה עובד במסעדה, שאתה מוכר לאנשים שאתה מוכר לגויים? זה הפרנסה שלך. אסור לך. לבשל לגויים צ'יסבורגר וכאלה אסור לך. אסור ליהודי לבשל חלב ובשר. אם אתה מוכר להם קר, קר, גבינה ונקני, קר, בסנדוויץ', אין בעיה. אבל אם אתה מתיך את זה, מחמם את זה, אסור. אסור ליהודי להכניס חלב ובשר ולחמם אותם ביחד. מותר לך לקחת גוי ולתת לו לעשות את זה? כן, הוא מותר לו. ועדיין להרוויח מה... כן, כן, הוא עושה, לך אסור, הוא מותר לו. לא, הוא שואל, שיהיה לי עסק שמוכר אוכל לא קשה, מותר? כן, לגויים כן, אם אתה רוצה חנות בארלם והגויים עובדים שם, מותר לך. זה סיודי ביוחד, שמעת? זה משהו אחר, תראה, אתה צריך להבין. לא כל דבר בעולם אתה יכול לשלוט מי נכנס ומי עושה. למשל, יש לך ונדינג משין. אתה שם את זה בארלם. כמה יהודים יש בארלם? אז פעם בשנה יבוא איזה יהודי, יקנה משם איזה בייגל ללא כשר. אתה לא יכול לשלוט בזה. אתה לא יכול להיות out of business בגלל... זה אבון על הבן אדם שמוכר. אבון לא על הבן אדם. אבון זה רק שאתה מביא ביד משהו למישהו שעוזר לו לעשות איסור. בין זה יהודי, בין זה גוי. אם אתה נותן למשל לגוי דבר של עבודה זרה והוא הולך עובד את זה, אז אתה שותף לעבירה, כי לגוי אסור. אבל אם אתה נותן לגוי חזיר, מותר לו לאכול, אין לו בעיה, שיוכל. מרוב שהם אוכלים חזיר, חלק כבר נהיה להם פרצוף דומה לחזיר. לא, זה לא צחוק. זה ממש ככה. אתה לפעמים רואה יצורים כאלה שהם דומים לחזיר. לא יודע אם אתם רואים את זה, אבל מי שמתקדש קצת, הוא יכול לראות את זה. בכל אופן, עזבו עכשיו, זה לא שייך לנושא. אז הנקודה היא ככה. התורה אומרת, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים. למה התורה אמרה אשר אתם זונים? התורה הייתה צריכה להגיד אשר אתם חוטאים אחריהם. אבל פה התורה דיברה לשון זנות. כי ככה זה עובד. באה התורה שבעל פה ומסבירה. העין רואה. ככה זה הפעולה. התחלת העבירה זה תמיד בעין. העין רואה. והלב חומד. זה שלב ב', הלב חומד. ואחר כך, מה זה חומד? מתחיל להתחמם. והעבירה לאט לאט מתחילה להיכנס לתוקף. ואז הפעולה הסופית שאדם עושה את העבירה. יש עבירות שהעבירה עצמה יותר גרוע מהמחשבה. ויש עבירות שהמחשבה כבר יותר גרוע מהעבירה. למשל, אדם שמערר על זנות, מערר על נשים, מערר על כל מיני דברים מלוכלכים שהוא ראה בחייו. כל שנייה ושנייה שהוא מערר על הדברים האלה, זה עבירה חמורה מאוד מהתורה. זה מתמל אותה נשמה. עבירה חמורה מאוד מהתורה. אפילו שהוא לא מעיז לגעת באישה אחרת. שומר על עצמו. הוא רוצה, הוא שומר שבת, הוא בא לבית הכנסת, הכל. אבל עצם זה שהוא ככה חולם ומדמיין כל מיני דברים שראה. עכשיו, יש בעיה. מי שנולד חרדי וגדל חיים אמיתיים לפי התורה, בדרך כלל, אני מכיר הרבה כאלה במונסי, הם בחיים שלהם לא ראו אישה. הוא בן 18-19, פעם אחת הוא לא התביית על גוף של אישה, אני לא מדבר ערומה, אני מדבר עם בגדים, 100%, אישה חרדית. הם חונכו מגיל קטן, זה כמו סם המוות, לא מסתכלים על זה בכלל. אתם רואים לפעמים חסידים שמים ככה את הכובע והם הולכים, זה לא הצגה, זה ככה הם חיים. אפילו הילדים הקטנים, לפעמים משהו מופיע במחשב, איזה אישה, ישר כל הילדים מסתובבים עושים ככה. ככה מחנכים אותם מגיל קטן. לכן הם גודלים קדושים. החיים שלהם הרבה יותר קלים. וזה כי בגלגול הקודם 40 חודשים? לא, לא. אז אני מסביר. אז הילדים האלו, הילדים האלו, הרבה יותר קל להם לתפקד בחיים.
אין להם ערעורים רעים כמו שלאדם שחילוני וחזר בתשובה. למה? חילוני כל החיים שלו ראה דברי תועבה, סרטים, בחורות, אני יודע מה, הוא לא חוף הים, הוא שוכב, יושן. הדברים האלה נשמרים כולם בתת מודע, אי אפשר למחוק את זה לעולם. זה נשאר לך בתוך המחשב, גם בגלגול הבא הכל מוקלט בפנים. אתה לא יכול לברוח מזה, זה דבר נורא. כשאדם מגיע ליום הדין, הבושה שלו תהיה גדולה מאוד מכל הדברים האלה שהוא ראה שאסור לו היה לראות. גם אם הוא עשה תשובה, אבל יש דרך למחוק את זה, אבל זה לא עכשיו לרמה שלכם לדבר על זה, אבל בכל מקרה רק שתבינו שגם שעושים תשובה יש רושם של העבירות נשאר על האדם. נכון שהוא כבר לא נענש עליהם, אבל אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. נגיד שתפסו עכשיו איזה פוליטיקאי והוכיחו שהוא אנס איזה מישהי. רק מה, יודעים שייקח עכשיו שנים ללכת איתו למשפטים, יש לו את האורחי דין הכי טובים, אז עושים איתו עסקת תביעה. מה אומרים לו? אנחנו נגיד שלא אנסת, אבל עשית מעשה מגונה. במקום זה תקבל 6 חודשים מאסר או שזה כנס כספי. אז נכון, הוא בא ואומר, מה, לא הרשיעו אותי באונס, אבל כל טיפש יודע שהוא אנס. אז נכון, מבחינת העונש הוא ניצל, זה בעל תשובה. אבל יש מדרגה גבוהה יותר של בעל תשובה, שלא רק שהוא לא מקבל את העונש, גם העבירות שלו נהפכות לזכויות. אבל לדעתי בדור הזה אין אף אחד כזה. למה? הדרישה היא כמעט בלתי אפשרית לדורנו. מה זה? זה נקרא תשובה מאהבה. מה זה תשובה מאהבה? שאין בזה שום גרם של פחד ואינטרס. רק לצורך כבודו ורצונו של הבורא. זהו. זאת אומרת, האדם הזה הגיע למצב שהוא שאיבד את עצמו לגמרי, כל מה שהוא עושה זה אך ורק לכבודו של הקדוש ברוך הוא. לא בשביל עצמו, לא בגלל שהוא פוחד מעונש, לא בגלל שהוא פוחד שיחרימו אותו בחברה החרדית, לא. בגלל שזה רצון השם. האנשים האלה, גם יש כאלה שמגיעים למדרגות כאלה לפעמים, הם לא מחזיקים בדרגה הזאת כל החיים. הם עולים ויורדים, עולים ויורדים. יש הרבה דוגמאות, למשל באושוויץ הגרמנים לקחו את היהודים ולקחו את הפרוכת של בית הכנסת, ומה היה כתוב בפרוכת? זה השער להשם צדיקים יבואו בו. כדי לבזות ולהתעלל ביהודים לקחו את הפרוכת של בית הכנסת ושמו את זה בכניסה למשרפות. שהם היו עומדים בכניסה למשרפות, שמו להם את הפרוכת, שכל אחד לפני שהוא נכנס להישרף יראה שכתוב זה השער להשם צדיקים יבואו בו. אז מה עשו היהודים? התחילו לרקוד ולשיר זה השער להשם צדיקים יבואו בו. זה שיגע אותם, הרס להם את כל הכיף. זה נקרא למות על קידוש השם. אז אנחנו עכשיו יושבים, מרחמים עליהם, אומרים איזה מסכנים, איזה סוף היה להם, ובעצם הם צוחקים עלינו. למה? כי התורה אמרה, יהודי שמת על קידוש השם, הוא זוכה למדרגות הכי גבוהות בעולם הבא. ואנחנו רחוקים עוד מהמדרגות האלה. יש לנו עוד הרבה לעמול עד שנגיע לשם. נכון שכל אחד מאיתנו חי בזה אשליה שהשורה הראשונה בגן עדן שמורה לו. יש לו VIP, מסודר. אבל המציאות לא ככה. בואו נראה כמה מהדברים שלא הראיתי אתמול. אם יש לכם שאלות, זה הזמן עכשיו. הסמינר נגמר, זו הרצאה האחרונה. לפני זה, אני רק אסיים את מה שהתחלתי להגיד. שאלנו שאלה על הרמח"ל, אז למה הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו בעולם ההוא כבר לקבל את השכר בלי ניסיונות? אמרנו שכיוון שאנחנו חלק אלוה ממעל, האדם לא היה נהנה מזה. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לאדם להרוויח בכוחות עצמו. ואז נשאלת השאלה, בכל זאת הקדוש ברוך הוא כל יכול, ואם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, כן היינו נהנים מזה. והתשובה לשאלה הזאת, וזה לא בושה להודות, יש דברים על הקדוש ברוך הוא ועל הבריאה של העולם שלעולם לא נדע בעולם הזה. לא נוכל להבין אותם. מתי נוכל להביא אותם? רק אחרי שנמות. שנצא מהעולם הזה, יתבררו לנו הרבה דברים. למשל, אבל יש מצב שתמות ותחזור חזרה לעולם הזה. נכון, אבל גם במוות של בן לבן כבר אתה הבנת על החיים הקודמים שלך דברים שעכשיו אתה לא מבין. התורה והגמרא והזוהר אומרים שהאדם נפטר, בהרצאה שלי של חיים אחר המוות, מי שמכם ייכנס לוובסייט ויראה את ההרצאה הזאת, שם אתם תראו את הפסוקים ואת הציטוטים על המסך.
שמה כתוב שאדם נפטר, חוץ מזה שהוא רואה את האור של השכינה וכו', ונפשו יוצאת לקראתו, כתוב ככה, שאדם נפטר, נותנים לו רשות לראות את מה שלא היה לו רשות לראות בחייו. מה פירוש? למשל, אדם פיסס מטוס. הוא לא, עולם לא יודע מה הסיבה. זה יכול להיות מיליון ואחת, יכול להיות שקיבל עונש. יכול להיות שאני יודע מה, מרחמים עליו משמיים, שלא יסתה סתם לווגאס ויפסיד כסף. יש כל מיני סיבות, אתה לא יכול לדעת. הרבה דברים יכולים להיות. אדם לא יודע, הוא לא יכול עכשיו לכתוב חיבור ולהישבע למה הוא פספס את המטוס. כשהוא מגיע לעולם הבא, מראים לו הכל. שמה לא צריך לעבור על החיים שלך 70 שנה. בפחות מדקה רואים את כל חייך, והמתים שמתו מוות קליני וחזרו לחיים, כולם, אפילו הגויים, מעידים שבכמה דקות שהם היו מתים, הם ראו את כל חייהם, והם קלטו כמות אינפורמציה שאי אפשר לקלוט בעולם הזה בתוך גוף. הכל, הוא קלט דברים מאה שהוא תינוק, כמות של אינפורמציה שבעולם הזה, אם תלמד אותו 100 שנה, הוא לא יכול לקלוט. לפני הדין, עוד לפני שהתחיל הדין, הוא רק כמה דקות מת, הנשמה עוד מרחפת. למשל, אדם שמת בבית החולים קומה ראשונה, אחרי דקה הוא פתח את העיניים, דקה לא היה לו דופק, לא חמצן, לא דופק, הוא מת. אחרי דקה הוא חוזר, מה כבר אפשר להספיק לראות בדקה בבית חולים? תוך דקה הוא מתאר כל חדר וחדר בבית חולים. איך יכול להיות? הרי אדם בשר ודם שירצה עכשיו לראות את כל הבית חולים, יום שלם הוא לא יגמור. לעבור חדר חדר ולזכור את כל הפרטים, פתאום הוא מת 2-3 דקות, הוא חוזר, הוא מתאר כל פס בבילון, כל שריטה בתקרה הוא מתאר. איך זה יכול להיות? מאיפה הוא קלט את כל האינפורמציה הזאת? אלא מה קורה פה? שאתה בתוך גוף, אתה מחולק לשני קטגוריה, סאב-קנצ'ס וקנצ'ס. ואתה רק זוכר מה שהמודע שלך קולט, לא מה שהתת מודע קולט. התת מודע קולט פי מיליונים יותר מהמודע כל יום. אתם יודעים כמה דברים התת מודע שלך מקליט ביום? אתה לא מאמין. היית צריך מיליארד קלטות וידאו על כל שעה להקליט את כמה דברים אתה קולט. קולות, צפצופים. איך יודעים? בהיפנוזה. ראיתם פעם היפנוזה? במשטרת ישראל פיתחו שיטה מאוד מעניינת. מה? אנשים שנשדדים והם לא יודעים כלום על השודד. כלום. מדברים איתם בחקירה, אישה זקנה הלכה עם תיק ברחוב, בא איזה מישהו עם אופנוע מאחריה במהירות, בום, חטף לה את התיק ומנסה. היא לא יודעת כלום, היא נפלה על הרצפה, שהיא קמה, הוא ברח כבר. ותוך כדי ההיפנוזה, היא מתארת את כל המעשה, את המספר של האופנוע, איך הנהג נראה, איך? היא אפילו לא ראתה אותו בשבריר של שנייה. תוך כדי החטיפה, היה איזה אלפית השנייה שהיא ראתה אותו, והיא נפלה, היא בכלל לא זוכרת את זה. במודע, היא לא ראתה אם היה בן אדם אחד או שניים על האופנוע, כלום. בהיפנוזה, היא מתארת את הכל. לא רק זה, היא מתארת את כל האנשים שהיו בתחנה, מי היה מעבר לכביש, הכל, צפצופים של אוטובוס, איזה מישהו שצעק הצילו. בהיפנוזה, היא מתארת את הכל. זאת אומרת, אתה רואה שהיא כן הקליטה את הדבר הזה. אבל לא כל דבר היא זוכרת מהמודע, זה נמצא בתוך התת מודע של הבן אדם. הרבה אנשים זוללים בחיים האלה בלי הפסקה, בגלל שבחיים הקודמים שלהם הם מתו מרעב, ויש להם בתת מודע, עדיין התת מודע שלהם משדר עוד מהגלגול הקודם, מצוקה, והוא כל הזמן מרגיש צורך לאכול, והוא לא מבין למה. הרגע אכלתי, מה אני עכשיו עוד פעם הולך לאכול? למה? בהיפנוזה מגלים שהוא היה באונייה, והאונייה פגעה באיזה קרחון, וכל הקמח התרטה והם מתו. גויים, לא רק יהודים, זה עובד אצל כולם באותה צורה. עכשיו מתחילים להבין יותר מה התורה אמרה, למה כל כך חמור להסתכל על דברים שאסור להסתכל. גם לגויים יש גלגול נשמות, ברור. רוב הראיות שאנחנו מביאים זה מסיאנסים ודברים שגויים עושים. אנחנו אסור לנו לעשות סיאנסים, להביא יהודים. עכשיו שנשמה של גוי תהיה ביהודים? אין מצב שגוי מתגלגל כיהודי, אבל יש מצב נדיר אמנם, שיהודיה מתגלגלת בגוף של גויה. יהודיה שהולכת ערומה ברחוב ומחתיאה את הרבים, ככה כתוב בקבלה, בארי הקדוש, אחת שהולכת ככה חשוף ונהנית שמסתכלים עליה, מגלגלים אותה בגוף של זונה גויה, שיהיה לה חיי איסורי גיהנום בעולם הזה.
במקום לשלוח אותה לגיהנום, זה אחד העונשים, ככה כתוב בארי, בשער הגלגולים. יש פרק שנקרא שער הגלגולים. תראו, לא כל דבר אנחנו יכולים לדעת מה השם החליט ולמה, אבל אנחנו יודעים כמה דברים מעניינים. למשל, יש גלגולים בחי, בחיות, נחש, עורב, כלב, אדם מתגלגל בתור חיה. אז יש אנשים אומרים, מה רע להיות כלב? הייתי מוכן להתחלב עם הכלב שלי, חי יותר טוב ממני. אין לו מורגג', אין לו טראפיק, אין לו בעיות, רופאים. אז באמת, מה כל כך נורא להיות כלב? אם התגלגלת להיות הכלב של מייקל ג'קסון, גם מסאז'ים נותנים לך. יש לך פוליסת ביטוח, תוכנית חיסכון לעוד 20 שנה. הוא קונה לכלב שלו מניות, שהעתיד שלו יהיה מובטח. אז מה הבעיה? רוב היהודים בעולם מסכנים, סובלים רגע להביא את הפרנסה. הכלב הזה מטפלים בו, מסאז'ים, לוקחים אותו לגינה, רופא פרטי. מה רע להיות כלב? מה רע להיות נשר? לטייל בעולם בחינם, בלי לשלם $2,000 כרטיס באלעל. ברגע הוא טס מאמריקה לישראל. מה? נפלא, לא? אלא אנשים לא מבינים. הם חושבים שהעונש של גלגולים בחיות, הכוונה שעכשיו נהיית הכלב במקום בן אדם. לא, מה פתאום? זה לא העונש. לכן זה כבר לא משנה אם הכלב קר לו או חם לו, או הבעל הבית שלו מיליונר או הבעל הבית שלו עני, זה לא משנה בכלל. מה העונש של היהודי שהוא מתגלגל בכלב? לוקחים את הנשמה הכי טהורה והכי גבוהה בעולם הרוחני, שזה נשמה של יהודי, ומדביקים אותה לנפש של כלב. יש נשמה, יש רוח, יש נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. יש מדרגות ברוחניות של האדם. החלק הרוחני הכי נמוך זה נקרא נפש. בתורה כתוב, לא תאכלו את הדם של החיות, כי הדם הוא הנפש. זה החלק הרוחני שבחיות. וגם לבני אדם יש נפש, גם לגויים יש נפש. ואסור לאכול את הדם הזה. מי שאוכל את הדם הזה, חוץ מזה שזה מטמא אותו, וזה עבירה בפני עצמה, זה גורם לו להיות בהמה. באינסטינקטים שלו, בהתנהגות שלו, הוא נהיה בהמה. למשל, הוא דוחף, הוא רומס, הוא משפיל אחרים, הוא פראי, הוא מה שנקרא באנגלית arrogant. בן אדם, איך אומרים את זה בעברית? גס רוח. מאיפה בא לו הגסות הזה? ההורים שלו היו זוג מנומסים, טטלה. גדל באיזה, ואני יודע, באיזה קיבוץ ככה, כולם היו מנומסים. אז איך הוא נהיה כזה פרא אדם זה? מרוב שהוא אוכל שרצים ושקצים ודם של כל מיני חיות. עכשיו, למשל, הוא אומר, אני לא אוכל דם. איזה דם? מה הוא מדבר זה? נכון, אני אוכל לא כשר, אבל אני לא אוכל דם. בטח שאתה אוכל דם. אתה הולך עכשיו למקדונלד, אוכל סטייק בקר. אז אתה אומר, נו, אני יכול, יש כאלה, זה ממש מצחיק. לפעמים אני ממש לא מאמין עד איפה הטמטום שלנו יכול להגיע, אבל אני אתן לכם דוגמה. יש אדם הולך למסעדה סינית בצ'יינטאון. וואו, הוא אומר לסיני, no pork, no shrimps, only beef. אז הסיני לא מבין מה הוא רוצה, חושב שהוא לא אוהב חזיר. הוא אומר, no problem, beef, here, beef, נביא לו beef. במה בישלו את הביף הזה? בשמן שלפני שנייה הוציאו משם חתול. מה אתה חושב, הפועלים הסינים במסעדות הסיניות אוכלים? אני במו עיניי ראיתי, אם לא, לא הייתי אומר. חתולים הם מבשלים באותו תנור. בתנור שאתה אוכל במסעדה הסינית, ואתה מזמין רק יטריות. אני לא נוגע בבשר במסעדה סינית. רבי, מה, הגזמת? היטריות שלך בישלו אותם בשמן שבישלו שם חתול לפני 10 דקות. הם אוכלים לעצמם חתול, הם לא מגישים חתול, הם יודעים באמריקה אף אחד לא אוכל חתול ואכברים. תלכו לסין, לתאילנד, תראו איך הם אוכלים את האכברים. ביפן אוכלים קופים, חותכים לקוף את המוח, מרימים לו את הקרקפת עם השערות, חי, קושרים לו את הידיים לעץ ועם כפית. עורכי דין, שופטי בית המשפט העליון של יפן. עם כפית אוכלים לו את המוח. זה ביפן. שומעים? עכשיו אתה מבין מה זה ברוך שלא עשה ניגוי? אבל חכה, בסדר. אתה... נכון. אז עכשיו ישראלי שאוכל לא כשר, הוא אומר, לא, אני לא אוכל חזיר. אני אוכל בקר, אבל עוף, בקר, זהו. לא אוכל חזיר. אז קודם כל יש את הבעיה של התנור ושל השמן ושל הכלים, כן? זה א'. אז אתה אוכל חזיר תמיד. זה א'. דבר שני, נגיד שזה תנור שרק היום הביאו,
ונגיד שזה השמן חדש לגמרי, נגיד שהיה לך מזל באותו יום, החליפו תנור, האם יש בעיה או לא? בטח שיש בעיה. הבקר שאתה אוכל בדרך כלל הוא יותר עסיסי, במסעדות של הגויים גם זה יותר זול וגם יותר עסיסי. למה הבשר של הגויים יותר עסיסי מהבשר של היהודים? בגלל שהוא מרינדד בשתן. תכף נסביר, תכף, סבלנות, סבלנות. מי כבר הבין למה אני חותר? או, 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 או. פרש, פרש, איך הגויים הורגים את הפרות? פעם, עד לא מזמן, היו יורים להם בראש. הבשר של הגויים יותר אדום מהבשר שלנו. חבר'ה, חבל על הזמן, אין לנו זמן, נגמרה הרצאה. היו יורים להם בראש. ואז המוח היה מתפזר בכל הגוף, עד שבאה הפרה המשוגעת, החיידק, אם לא הייתם מדברים, אז הייתם מבינים מה אני אומר. החיידק של הפרה המשוגעת, הוא נמצא בתוך המוח. שהגויים היו לוקחים את הפרות ויורים להם בתוך הראש, המוח היה מתפזר לכל הגוף, ואז כשהם היו קונים בשר, הם היו משתגעים מזה, והיו להם בעיות, לבשר הוא לא טוב. אז הם המציאו חוק חדש, שמיום והלאה לא מפוצצים את המוח. איך הם הורגים את הפרות? הם שמים אותם על משטח מברזל, ומחשמלים אותם. מתח גבוה, ואלף פרות נהיות פחם ברגע, בשנייה, ונופלות, והן מתות. ועכשיו, שימו לב, הפרות שם שוכבות כמה שעות עד שרק מגיעים אליהם. זה אחד אחד, עושים אותם, אחר כך חותכים אותם לחתיכות ומוכרים את זה לשוק. בינתיים בשעות האלה, לפעמים זה גם ימים, בזמן שהפרות האלה שוכבות שם במשטח, כל השתן, ויש דליים של שתן ודם בגוף הפרה. הבטן של הפרה מלאה בשתן, הבטן שלנו מלאה במים, בתי, קפה, כל מה ששתינו. רק אצלנו זה 5 ליטר, זה כלום, זה לא כמות גדולה. אצלהם זה 50 ליטר. זה כמו 50 בקבוקי סלצר מלאים בשתן. אז עכשיו מה קורה? כל הרוטב שבתוך הגוף, גם ככה הוא מלא באסיד מהקיבה, הוא לאט לאט מחלחל לתוך האיברים. וכשחותכים את הבשר, הוא ספוג בשתן ובדם. אז יש כאן כמה בעיות. בעיה ראשונה, אתה מקבל את התכונות של הפרה. אתה נהיה עצלן, לא רוצה לזוז. למה? בגלל שאתה אוכל את הדם, שהתורה אמרה, הדם הוא הנפש. מה התורה אמרה? אסור להרוג את החיה ולאכול אותה. זה נבלה. כל הבשר שאתם אוכלים פה במסעדות לא כשר, זה נבלות, שיהיה לכם ברור. זה יורים בהם או מחשמלים אותם, זה כבר נבלה. שוחטים את הפרה, וקודם כל בשחיטה מיד נשפך המון דם החוצה, ואז לוקחים מלח, מפזרים על הבשר הרבה הרבה מלח, תוך 72 שעות חייבים למלוח את הפרה או את הסל, לא משנה מה שחטת, מיד. אם חיכית 72 שעות, 3 ימים, ואחר כך אתה בא עם המלח, מאוחר מדי. הדם והשתן נספגו בכל האיברים, כבר אי אפשר להוציא את זה עם מלח. זאת אומרת, כל העניין שאצלנו ביהדות, איך ששוחטים, שמים המון מלח, ואז אתה בא אחרי שעתיים, אתה רואה שלוליות של דם, שלא ראית בזמן השחיטה. מה ששחטת ירד דם והפסיק. אחרי שאתה שם את המלח, המלח יש לו תכונה פיזית שהוא שואב נוזלים, והוא מוציא אותם החוצה. ואז שוטפים את הכל ממה שנשאר, ואתה אוכל לפי חוקי הבורא אוכל כשר. עכשיו, אתה לא אוכל יותר את הדם הזה שזה הנפש של הבהמות. נכון, זה טיפה פחות טעים. אבל מי שמכם אוכל סטייק עם גלת כשר יודע שאין הבדל גדול, קשה לדעת. בכל זאת, שם זה מלא באיסורים ופה לא. דרך אגב, בשוויץ ובמקסיקו רצו להוציא חוק שאסור לשחוט. שהשחיטה היהודית היא אכזרית. למה? אחרי שאתה שוחט את הבהמות, הן עוד מפרפרות לעוד איזה דקה, שתיים. תרנגול ששוחטים אותו 10 דקות אחרי, עוד הוא עוד קופץ. כבר הוא בחול, כבר כיסו אותו בדם, את הדם שלו באפר, עוד הוא ככה זז פתאום. אתה רואה אותו קופץ. יש כאלה שהורידו לתרנגול את הראש והוא עוד המשיך ללכת. כמו מה זה? כמו שעשית דאונלוד מהאינטרנט לאיזה סרט, והווירלס הפסיק לך. הפסיק פתאום הווירלס.
אז מה קורה? זה לא מיד נחתך. הווירלס עכשיו נדלקה לך הנורית, אין לך הקליטה, אבל אתה רואה עוד איזה 10 שניות את הסרט. למה? זה כבר נשלח לפני שהפסיק. זה כבר בדרך. זה כבר נשלח, אי אפשר לעצור את זה. זה אותו דבר, הרפלקסים של האדם. המוח כל הזמן שולח רפלקסים דרך מערכת העצבים, שהאדם הוא תקין. ברגע שקרטו לו את הראש, יש עוד איזה שנייה אצל האדם או שניים שהרפלקסים שלו כבר קיבלו פקודה, אז הם זזים גם בלי ראש, גם בלי מוח. אבל זהו, נחתך השדר. אצל החיות זה לוקח כמה דקות. אז הגויים ראו את זה, מה אמרו הגויים? זה אכזרי, איך להרוג ככה? חייבים להרוג אותם עם רקטה למוח שהם לא ירגישו כלום. והיהודים הרי לא אוכלים את המוח, לכן היהודים אף פעם לא היה להם את הבעיה של הפרה המשוגעת. רק אצל הגויים זה היה. אז תראו דבר מעניין. הם לקחו את היהודים לבית משפט. בבית משפט חילוני. הפרה המשוגעת זה בגלל משהו אחר. הפרה המשוגעת זה מחיידק שבא מהמוח. כן, אבל אתה יודע ממה זה נבע? ממה? הם נתנו להם את הערובת של בשר. נכון, נכון. איך החיידק נכנס להם לגוף? נכון, מתערובות של אוכל לא טוב. אבל איפה החיידק אוחז? בתוך המוח. זאת אומרת, אם אתה... אוכלים מוח של פרה. לא, אם אתה שוחט... אנחנו לא אוכלים, לא אוכלים. לא טוב לאכול את זה. מי שאוכל את זה מסתכן בלחלוא ב... עזוב, זה לא קשר. קשר, קשר, אבל לא אוכלים. היהודים לא אוכלים את הדברים האלה. לא נהוג שאוכלים את זה. בקיצור, אתם איתי או לא? אז תשמעו טוב מה קרה פה. לקחו את היהודים לבית משפט והראו סרטונים איך שוחטים פרות, איך שוחטים תרנגולים וכו', וכבשים, והם אמרו, המדענים אמרו בבית משפט שלחיות יש שני עורקים קדמיים ושני עורקים אחוריים, וברגע ששוחטים את הבהמה מקדימה מנתקים לה את שני העורקים העיקריים, אבל הבהמה באופן הבריאה יש לה עוד שני עורקים רזרבה שממשיכים להזרים דם למוח, וזה הסיבה שהבהמה ממשיכה לקבל כאבים, בגלל שהמוח לא מנותק ממערכת העצבים עדיין, הוא ממשיך לקבל דם עד שכבר יוצא הרבה דם, אז היא מתה, אבל היא ממשיכה להיות בהכרה. ככה הם טענו, והם יראו הוכחות ומראים את העורקים והכל. אחרי שהם עשו את כל הבלוף שלהם, בא הרב, אמר לשופט, כבוד השופט, מאוד משכנע מה שהם אומרים, והנה הם יראו, רק הם שכחו להזכיר פרט אחד. אנחנו העם הנבחר, קיבלנו ספר לא מחברי הכנסת, קיבלנו ספר מזה שברא את כל החיות, והוא אמר ליהודים איזה חיות ואיזה בהמות מותר לאכול ואיזה אסור. ומה לעשות שחבריי הבורים לא למדו את כל סוגי הבהמות? אם הם היו קצת לומדים לעומק, הם היו מגלים פרט חשוב מאוד. כל הבהמות והחיות שהתורה מתירה ליהודים לאכול, יש להם רק שני עורקים מקדימה, אין רזרבי. וכל החיות שאינם כשרות ואסורות ליהודים באכילה, יש להם שניים קדימה, שניים מאחורה. לך תבדוק. אם אני טועה, אין יותר בשר כשר בשוויץ, אין יותר בשר כשר במקסיקו. נגמר. הלכו ובדקו, חזיר יש לו עורקים מאחורה, גמל יש לו עורקים מאחורה, כל החיות, סוס, אבל כבשים, פרות, זה רק שני עורקים מקדימה. אכלו אותה. מי יכול היה לדעת את זה בזמן שהתורה נכתבה? מה, הלכו בדקו, עשו ניתוחים לחיות לבדוק מי יש לה? מה? אלא אתה רואה, הכל זה כמו פאזל. כמה שאתה לומד יותר תורה, החיים שלך נהיים יותר ורודים ויותר ברורים. זה לא רק בענייני אכילה, זה בכל עניין. בחינוך ילדים, בבעל אישה. הרבה זוגות שהניסויים שלהם היו בגרביץ', אחרי שבאו לסמינר והשתתפו בכמה הרצאות והתחילו לבנות את הבית שלהם לפי התורה, פתאום אחרי שנה, שנתיים, יהיו זוג יונים. פתאום האישה הבינה את מקומה, ופתאום הגבר הבין את מקומו, ואין יותר ניגודי אינטרסים, והכל זה מטרה אחת למען הילדים, למען המשפחה. פתאום נהיה כבוד, פתאום התחילו לשמור טהרת משפחה, אז פתאום כבר יש להם תשוקה אחד לשני, מה שכבר מזמן מת. הם הרסו לעצמם את החיים. הבורות
זה האויב הכי גדול לאדם. שהאדם הוא בור בנושא מסוים, הוא משלם על זה מחיר כבד. אני זוכר שקיבלתי את המחשב בפעם הראשונה, ועשו לי אימייל. אז לא ידעתי מה זה אימייל, מה אני מבין באימייל עכשיו. אז הראו לי איך משתמשים, איך עושים סנד. אתה מדפיס, אתה לוחץ סנד, זה מגיע לבן אדם. את א' ב' למדתי. אז עכשיו היה לי איזה אימייל חשוב להעביר לכל החברים, לכל אלה שכבר הצטברו אצלי. אז התחלתי לתקתק, ולחצתי לאיזה משה אחד, סנד. אז טוב, נמחק עכשיו, מה? מה אני יודע עכשיו? אז התחלתי עוד פעם לתקתק, ולחצתי ליצחק סנד. התחלתי עוד פעם לתקתק, ככה מהבוקר עד הלילה, עד 11 בלילה, שלחתי אולי 20 אימיילים. פתאום החבר שלי נכנס משמיים, תראו, הקדוש ברוך הוא ריחם עליי, שלח לי את זה שעוזר לי במחשבים, פתאום הוא מופיע, 11 בלילה. מסתכל מה אני עושה, הוא לא בטוח שהוא רואה טוב. הוא אומר לי, תגיד, מה אתה עושה? אני אומר לו, אני שולח אימיילים לכל הרשימה. אומר לי, אל תגיד לי את זה. מה, אתה כל פעם מתקתק מחדש? אמרתי לו, מה, אני קורדי, אני באמת קורדי. אני לא מבין, מה אתה רוצה? אומר לי, אתה באמת קורדי, חביבי. אחד הלך לקנות מוח. המוח שלו הפסיק לעבוד. אז הוא בא לרופא, אומר, תשמע, אני כבר לא מתפקן, אני חייב לעשות השתלת מוח. אז הרופא אמר לו, תראה, יש לי פה שלושה סוגי מוחות שונים. מוח של טייס קרב, $500,000. הוא אומר, מוח של פרופסור באוניברסיטה, $750,000. ומוח של קורדי, $1,000,000. הוא אומר, מה הולך פה? מוח של קורדי, $1,000,000? הוא אומר לו, כן, זה חדש, זה אף פעם לא חשב. אז אמרו, בסדר. תביא את המוח של הקורדי. אז מה עשו? יש ראש של איזה קורדי עומד בפריזר, ככה מוקפא, מוציאים את הראש של הקורדי, ומביאים סכין, חותכים לו את הראש, פתחו לו את הראש כמו ביצה, מה רואים בפנים? חוט, ככה חוט לאורר, הכל חלול, רואים חוט אחד. אומר לו, מה זה החוט הזה? זה המוח שלו? אומר, רגע, בוא תראה משהו מעניין. הוא לוקח את המספריים, גזר את החוט, שני האוזניים נפלו. זה היה מחזיק את האוזניים. זה לא קורדים יהודים, הקורדים היהודים חכמים מאוד. גם אני. למה אני מדבר הרבה על הקורדים? שאם יבוא אולי בהתקפה אני אגיד גם אני קורדי, מה אתה רוצה? ככה אני מגן על עצמי. טוב, בקיצור, אז ככה התגלה, כן? שבאמת השחיטה הכשרה היא היחידה שגורמת שלחיות אין שום סבל. נחזור לעניין שלנו. אתמול הראיתי כמה דברים ואני סיימתי בדיוק בקטע הזה. התורה אומרת, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה, אתה וזרעך. אתמול הוכחנו שבעיני הבורא, מה שאנחנו קוראים חיים, זה לא נקרא חיים בעיניו. שאנחנו שואלים, אדם חי או מת, לפי מה אנחנו קובעים? אם הוא הולך ומדבר ונושם, אז הוא חי. ואם הוא איבד את החושים, אז הוא מת. בתורה זה לא ככה. בתורה יכול להיות אדם רץ ומדבר והכל, ומה קורה איתו בסוף? הוא בכלל נחשב מת בעיני השם. למה? כי הוא מנותק ממנו. זאת אומרת, בואו רגע נתקן את מה שחשבנו עד היום. מה נחשב בעיני הבורא חיים? ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מי שדבוק בי, מחובר אליי רגע רגע, מדבר איתי, מבקש ממני, רועד ממני, מתבייש ממני, אני קיים בכל רגע ורגע בחייו, זה מה שכתוב בבתי כנסת בשלטים, שיביתי השם לנגדי תמיד. וכל פול פסוק שני של דוד המלך בתהילים, תחנונים לבורא שיעזור לו להתקרב אליו. כל התהילים זה תחינה של אדם דגול שמבקש מהקדוש ברוך הוא, הרי נינה את כבודיך, ההלך באמיתך, אמת. תעזור לי להיכנס לאמת שלך, תעזור לי להבין את הדברים שקשה לי להבין. כל הזמן מקושר לבורא. ככה היה שלמה המלך, ככה היה דוד המלך, ככה היו התנאים, ככה היה משה רבנו. אנחנו יכולים להגיע למדרגות של האנשים האלה, זה בידינו, אמנם יותר בקטן, אבל הגמרא כבר אמרה שחייב כל יהודי להגיד, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? ככה כתוב.
אז מיד שואלים, מה זאת אומרת, מה עשה לי מעשה אבותיי? מה, אתה יכול להיות אברהם אבינו? מה, אתה חי בדמיונות? לא, אני לא יהיה אברהם אבינו. אבל לפי מה אני קבע אם אני יהיה אברהם אבינו? לא אם אני באמת יהיה במדרגה של נבואה כמו אברהם, לא. בפוטנציאל שלי, אני יכול להיות אברהם אבינו. למה? יש לי מ-0 עד 100 מה הפוטנציאל שלי. נגיד שאברהם הגיע ל-90 מתוך המאה, בפוטנציאל שלו, אם אני אגיע ל-90 מתוך הפוטנציאל שלי, אני בשמיים נחשב צדיק כמו אברהם אבינו. וכתוב בתורה, לפעמים כתוב משה ואהרון, לפעמים כתוב אהרון ומשה. התורה שבעל פה מסבירה למה, למה פעם כתוב משה ואהרון, ולפעמים כתוב אהרון ומשה, ללמדך ששניהם שקולים. מיד שואלת הגמרא, מה פתאום שקולים? הקדוש ברוך הוא כבר אמר על משה רבנו, והאיש משה ענב מכל אדם, לא היה ענב כדוגמתו. משה הוא יותר חשוב מאהרון, רואים את זה לאורך כל התורה. הקדוש ברוך הוא מינה את משה להיות הנציג. עם כל הכבוד לאהרון, הוא קיבל תפקיד חשוב, אבל זה כמו ראש ממשלה ושר חוץ, מי יותר חשוב? ראש ממשלה, נכון ששר חוץ זה דבר חשוב או שר ביטחון, אבל משה רבנו מבינים כולם שהוא היה נאמבר 1. אלא אומרת התורה, יסוד חשוב לחיינו, זה מסביר לנו על החיים, שכל אדם נמדד לפי הפוטנציאל שלו. לכן, לפעמים רואים שני יהודים, אחד נראה צדיק גדול, והשני נראה חפיף, מה שנקרא דתילוני, חצי חצי. מסתובב עם ג'ינס, עגיל וזה, לא היית מאמין על אחד כזה שיודע לפתוח ספר בכלל. באמת, הוא קצת יודע לקרוא רשי, הוא קצת מבין הלכות, הוא קצת שומר שבת, הכל אצלו כזה חצי חצי. לצערנו זה הרוב בעמנו, חצי חצי, חיים בשני עולמות. אמת ושקר מתערבבים, כמו לערבב אש ומים, אחד מחבא את השני, כן? בכל אופן, אז יש כאלה אנשים. עכשיו, לא תמיד המראה החיצוני באמת מראה מה רמתו האמיתית של הבן אדם בעיני השם. למשל, יכול להיות שהאדם הזה הוא בכלל כמו גוי, אבל הוא תורם מיליוני דולרים להחזרה בתשובה. אני מכיר כאלה אנשים, אולי לא מיליונים, תורמים המון כסף. מממנים סמינרים, מממנים, אני יודע מה, כל מיני כנסים, מממנים דיסקים, מממנים הרבה דברים. יש לו כסף כמו חול, המצפון שלו שורף אותו מבפנים, והוא יודע שהחזרה בתשובה זה מצווה הכי חשובה ביהדות, להציל נשמות. מה אכפת לו לתת איזה כמה מיליונים בשנה לזה? למרות שהוא הולך רוקד עם נשים בדיסקו, כדי להרגיש טוב עם עצמו, הוא תרם מיליון דיסקים השנה. הבן אדם הזה יש לו יותר זכויות ממשה רבנו. המיליון דיסקים שלו החזירו 20,000 איש בתשובה, הם היו כמו גויים, עכשיו הם נהיו צדיקים, שומרי מצוות, כל מצווה שהם עושים הולך לו לחשבון. עכשיו אם אתה רואה אותו, אתה לא מסתכל עליו בכלל. הוא רוצה לקנות עלייה לתורה, אתה לא רוצה לתת לו עלייה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא. ששמואל בא להמליך את דוד המלך, הוא לא ידע את מי הוא הולך להמליך. הוא אמר לו, הולך לבית ישי. ישי היה צדיק גדול, אבא של דוד. הוא אומר לו, שמה אני אראה לך מי המלך. אז הוא מגיע, הוא רואה שם, עומדים שם כל הבנים של ישי, אחים של דוד המלך, כולם גבוהים, נעים, חסונים, צדיקים, הדרת פנים. אז הוא עכשיו בא עם הקרן, היה לו קרן, היו לוקחים קרן וקודחים בה, כמו שופר, רק במקום שזה יהיה פתוח, זה סגור מלמטה. ממלאים את זה בשמן מיוחד, זה שמן שמושכים איתו את המלך, והיו מגיעים, לרגע ששופכים את השמן הזה על המלך, באותה שנייה הוא נהיה מלך בשמיים, ככה זה עובד. מה ההבדל? הרי עוד הוא לא נכנס לארמון, עוד הוא לא עבר לווייט האוס, זה עוד לא רשמי. שאם קיללת אותו דקה לפני שהשמן נגע לו בראש, זה עבירה בין אדם לחברו, כמו שני יהודים שאחד קילל את השני, אבון, לא מוצאים אותך להורג על זה, כן? אבל אם קיללת אותו שנייה אחרי שהשמן נגע לו בראש, מוצאים אותך להורג בדין של מורד במלכות. זה המציאות. לכן השמן הזה הופך אותו רשמית למלך. בקיצור, שמואל מה מנסה לשפוך את השמן על כל אחד מהם? לא יוצא השמן. כולם עומדים, השמן לא יוצא. אז הוא אומר לו לישי, מה הולך פה? אני יודע, השם שלח אותי לפה להמליך את המלך. תגיד, יש לך עוד בן? עכשיו, אישה היה מחביא דוד. אומר לו, לך בערים עם הכבשים שלך, עם החליל. למה? היה, הוציאו עליו לז, שהוא ממזר, כל מיני דברים. הוא פרש מאשתו. מה פתאום נכון, חס וחלילה? אם הוא היה נכון, הוא היה אחד מ...
בקיצור, תקשיבו טוב. בקיצור, אז דוד המלך הוא קצת שונה מהם, הוא לא כזה גבוה, והוא מטולטל, בסדר, הוא פתאום מופיע. מה אתה מבין מהמהלך שם? שאם דוד, אם הוא היה רואה דוד, הוא בכלל לא היה חושב שהוא ראוי להיות המלך, מבחינת המראה החיצוני. האחים שלו נראים הרבה יותר צדיקים ורציניים. איך שדוד נכנס, התנך מעיד, איך שהוא נכנס בפתח הדלת, הנביא לא היה צריך בכלל לשפוך עליו את השמן, השמן קפץ נגד חוקי הטבע, נגד הגרביטציה, קפץ לו על הראש. הוא השתגע. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו דבר חשוב, הוא אמר לו, האדם יראה לעיניים, והקדוש ברוך הוא יראה ללב. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, חוקר כליות ולב. חוקר כליות ולב. הקדוש ברוך הוא חודר לפנים, רנטגן, הוא יודע הכל מבפנים. אתה רואה אדם כלפי חוץ, רואה זקן, רואה כובע, עושה לך הצגות ככה, תן לו $1,000 לפי הפרצוף שלו. בסוף יתברר לך שהוא מאמר בלאס וגאס. ויש כאלה, בלי ודונת. ולעומת זאת יבוא זה אחד גולח, אני יודע מה, איזה חליפה בז' ככה, יבקש זקה, הוא באמת מסכן גדול. ואולי באמת הוא מציל נפשות, הבן אדם הזה. אבל אתה שופט אותו לפי המראה החיצוני. אז זה מה שהתורה אמרה, שהאדם לא יכול לראות לחיצוניות. זה נכון שיש אצל בני האדם שהם צדיקים מדרגה יותר גבוהה מאנשים רגילים, והם יכולים לראות על הבן אדם דברים שאנחנו לא יכולים לראות. זה נכון, במו עיניי ראיתי את זה. אני פעם הלכתי עם איזה, זה היה לפני 12 שנה בערך, 12 שנה, הרבה זמן עבר מאז, הלכתי עם איזה רב אחד ממונסי ללייקווד עם הבן שלו. אז הוא היה בן 13, הבן שלו היה בן 25, נשוי כבר, אז הוא היה ילד, והוא רצה שהרב נתן ווכטפולגל מישיבת לקווד, הוא היה המשגיח של ישיבת לקווד, הוא נפטר בינתיים. הוא היה כבר אז בן איזה 95, משהו כזה, זה היה כן ישיש. הוא רצה שהוא יניח תפילין לבן שלו, שיתחיל ברגל ימין, מיד של צדיק כזה גדול. ואני הסעתי אותם. נסענו לשם, אני בכלל עמדתי עם מצלמת וידאו בחוץ. לא נעים לבוא לו לרב עם המצלמה בפנים, אז הוא אמר לי, תעמוד בחוץ, אבל תקרב את העדשה כמה שיותר שתקלוט אותו, שם לו תפילין, זה זיכרון לכל החיים. אז אני עומד בחוץ עם המצלמה, הם מדברים יידיש, אני לא מבין יידיש, כולם שם מדברים יידיש. פתאום הוא מסתכל ככה, חשבתי, הוא קלט אותי עם המצלמה, הוא בטח כועס, לא נעים, מצלם אותו ככה וזה, בלי רשות גם. אז פתאום אני רואה, הוא מצביע עליי ככה. אמרתי, או, איזה בושות עכשיו הולך להיות. פתאום כולם הסתכלו עליי. מדברים ביידיש, אני לא מבין עוד מה הוא אומר. בקושי מדבר, בן אדם קרוב ל-100 כבר. פתאום נשכח העניין, חזרו לדבר ביניהם. אז אחר כך שאלתי איזה אחד שם, אמרתי לו, תגיד, מה הוא אמר ככה, הוא הצביע עליי? הוא לא רוצה שאני אצלם? הוא אומר לי, לא, לא. הוא אמר עליך שאתה, יש לך כוח דיבור ואתה תציל עוד הרבה יהודים. בכלל אז אני הייתי, אולי רק אז התחלתי לתת דרשות, אולי חצי שנה, שנה, וחמישה חבר'ה, ככה חפיף. זאת אומרת, איך הוא ידע? אני בכלל עומד בחוץ, לא דיברתי איתו מילה. לא שמעתי, אז אתה רואה, במו עיניי, במו עיניי ראיתי מה זה רוח הקודש של בן אדם. יש עוד חכמים בדור הזה שיש להם כאלה כוחות, אבל אין הרבה. פעם זה היה, כל חכם שני היה ככה. היום הדור הולך ופוחת, כבר לא נשארו לנו הרבה כאלה. אולי כל העולם יש 5 כאלה, אולי. זהו, אבל פעם מי שנכנס אצל הבבא סאלי, חילונים מעידים. דברים שהבבא סאלי היה רואה עליהם, הם היו נבלים. פחד מוות ממנו. בן אדם... לא, לא. בקיצור, ההוא קלט עליי. ותאמינו לי, לא הייתי נראה בתור אחד שלא נגיד, בוא נגיד שבאותו זמן לא הייתי נראה דרשן. לא הייתי בכלל נראה דרשן, איך שהייתי נראה אז. אז הוא קלט. אתה רואה דברים של בן אדם, קדושה של בן אדם צדיק, יש לו ספרים משהו מבהילים, הספרים שלו. יצור, הוא כבר הלך לעולמו, ואנחנו חוזרים לעניין שלנו, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה. זה הולך ביחד, חיים הולך עם ברכה, מוות הולך עם כללה. כמה אנשים מוכנים לתת לאיזה מקובל שיבוא ייתן להם ברכה? אם היו אומרים להם, מביאים לך את הרב כדורי אליך הביתה, שייתן לך ברכה לכל הילדים בבית, ונגיד שהוא עשיר, היה מוכן $100,000 לרשום. העיקר שיבוא הצדיק אצלו הביתה, כן? והקדוש ברוך הוא אומר לכל יהודי ויהודי, אם תעשה א', ב', ג', אני בא אליך לברך אותך. לא, זה לא שווה. זה לא... אני מעדיף את המתווכים, לא מעדיף את הבוס. כמה אנשים עומדים בתור בשביל רבנים שיש להם בעיות,
למה הם לא חושבים לעצור ולצרוח, תציל אותי, אני מבקש סליחה, לחזור בתשובה, ללכת לתת צדקה, לעשות איזה משהו שהתורה אומרת? למה אתה רץ לבני אדם שיעזרו לך? נכון שיש להם כוח, בסדר. הקדוש ברוך הוא אמר, בכל מקום אשר תצעק אליי, אני שומע, מה? יש לאנשים איזה מין סטיגמה מסוימת, שהוא חייב לרוץ לרב, שהרב יציל אותו. לא, נכון, כתוב, בעיה בביתו של אדם, ירוץ אל החכם. אם יש מישהו חולה, הוא רץ אל החכם. בסדר, זה גם בשביל לקבל ייעוץ, מה לעשות, איך לעשות. אבל כל יהודי קרוב לקדוש ברוך הוא. אני מכיר איזה אחד, כל פעם שיש לו בעיה, הוא מתחיל לפקוט. הוא נכנס לחדר, מתחיל ככה להתפלל בשפה שלו, בלי ספרים. והוא אומר לי, בדוק, כבר 20 שנה, כל מה שביקשתי מהקדוש ברוך הוא קיבלתי. בדמעות. כתוב שערי דמעה. נכון, כי זה יותר מוחשי. אבל אני אגיד לכם משהו, תראו, נכון, נכון, ברור. גם החבר הזה שלי, אני בטוח שלא כל מה שהוא ביקש הוא קיבל. לפעמים, אני אתן לכם דוגמה, נגיד בחור אחד הכיר איזה רחל אחת, מה שנקרא נדלק עליה. אז עכשיו כל היום על מה הוא חושב? רק שהרחל הזאת תסכים להתחתן איתי. זה מה שעובר לו בראש. אז עכשיו נגיד שהוא דתי, הוא מתפלל בתפילה, ריבונו של עולם, תפתח לרחל את הלב, שהיא תאהב אותי, שהיא תרצה שאני אהיה בעלה. הוא מתפלל על הרחל הזאת. עכשיו הקדוש ברוך הוא מגחך עליו, איזה טמבל זה. הרחל הזאת תקבור אותו חי. היא לא בשבילו, היא לא הזיווג שלו, אבל הוא כל כך מתחנן ובוכה ולא עוזב ושולח שליחים ומנסה ובא לאבא שלה ולמורה שלה ובסוף הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, אתה רוצה ככה, נו, תלמד בדרך הקשה. לא תמיד, אז קודם כל שמתפללים לשידוך אסור להתפלל על מישהו ספציפי. מאיפה אתה יודע שהוא בשבילך? אולי זה שם המוות בשבילך הבן אדם הזה. בשביל מישהי אחרת הוא טוב, בשבילך הוא לא טוב. הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים, זה לא דבר פשוט, זיווגים. בקיצור, רבותיי, אסור להתפלל לדברים ספציפיים, צריך להתפלל ככה, ריבונו של עולם, למשל בפרנסה, אסור להתפלל להיות עשיר. הרבה אנשים נהיו עשירים, שכחו את השם, וישמן ישורון ויבעת, שמנת אבית כסית ושכחת אלוה, ככה פסוק. מרוב שהתעשרת, ברוב המקרים זה ככה, מי שמתעשר בגדול, כבר הוא לא צריך את השם. לאט לאט הוא מתרופף במצוות. למה? יש לו ביטחון כלכלי. שואלת הגמרא, למה הקדוש ברוך הוא לא נותן את הפרנסה? הרי הוא קובע אותה בראש השנה לכל השנה. למה הוא לא נותן אותה בראש השנה? ונגמר. הקדוש ברוך הוא יכל לעשות את העולם, הנה, כל אחד מקבל את התקציב השנתי שלו בראש השנה, ונגמר, לא צריך כל השנה להתעסק בכסף, יש לך כבר את הכסף שלך. א', אם קבל את כל הפרנסה השנתית שלך, מתי הפעם הבאה שתדבר עם הבורא? בראש השנה הבאה. בגלל שאתה זקוק למזונות יום יום, שעה שעה, אם תרצה או לא תרצה, בין אתה בדרך לפגישה, ואתה באוטו, בין אתה הולך לישון, ואתה קם בבוקר, אתה בבית הכנסת, כל הזמן אתה מדבר איתו. אתה כל הזמן חושב עליו. בבתי חולים כולם דתיים. כולם, אני מוכן לעשות אתכם ניסיון, תבואו איתי ליורק אבניו במנהטן, במחלקה של סרטן, לא יהיה חולה אחד שלא יקרא לי, אני אבוא עם הכובע השחור, מבטיח לכם, גויים, יהודים, היה לי, אני כבר הייתי שם, כל מי שראה אותי שם, רבי, גויים בכלל, גויים, מורים, איזה איטלקי, איזה אייריש, רבי, can you bless me? מה קרה, אני את הצדיק? למה? כשאדם מבין שהוא כבר מתקרא לגיהנום, הוא מתחיל להתעורר. אבל עכשיו אני צעיר, שענן, הכל בסדר. שעננות. אין לחץ, רבי, אין לחץ. יש איזה אדם, הוא כבר היה קרוב לגיל 70, הוא הלך לסינסינטי, יש איזה מדינה, נקראת סינסינטי שם. הוא מגיע לבית הכנסת, והוא בכלל חילוני, הוא לוקח כיפה, כמו הכיפות השחורות האלה, שעפות ברוח, שם אותה ככה על הראש כמו איזה קרמבו, הוא נכנס, ישר הרב קולט זה חילוני, הרב לא נולד היום, כן? לפי הכיפה, לפי הפאות, לפי הבגדים, כבר יודעים מי דתי מי לא. קיצור, הוא נכנס לבית הכנסת, אז כבר הרב מנסה להראות לו סידור, איפה יש סידור, איך פותחים את הסידור, שלא יתבייש.
הוא אומר לרב ביידיש, לא, לא, בסדר, אני יודע, הולך מביא סידור, פותח, יודע איך להתפלל, שלוש צעדים קדימה, אחורה, הוא בקי, אבל חילוני, קרוב לגיל 70, מדבר יידיש, יידיש היו לומדים בישיבות, כן, נכון, שגם זה היה שפת רחוב, כן, אבל הרב סקרן, הרב סילבר, הוא סקרן, הוא בא אליו אחרי התפילה, אומר לו, תגיד, איך זה שאתה ככה חופשי? אתה יודע הלכות. אז הוא אומר לו, אני הייתי חרדי פעם. אומר לו, מה זה פעם? אתה הפסקת? אומר לו, במחנות, בשואה, הפסקתי. אומר לו, הרב סילבר, למה הפסקת? מה קרה? אומר לו, אם אתה היית רואה מה שאני ראיתי, היית מבין אותי. אומר לו, מה ראית? מה ראית? אומר לו, תשמע טוב. אומר לו, היה במחנות, היינו עומדים ככה 17 שעות בשמש. בימים שלא היה עבודה, היו מעמידים אותנו, מתעללים בנו. 17 שעות, ולא היה לנו, היינו אוכלים פרוסת לחם ביום, זהו. וככה כבר, אתה יודע, מתנדנדים, ופתאום אחד זז, יורים בו. אסור לך להסתכל, אתה עומד ככה, ירו בזה לידך, אתה לא מסתכל. אתה עומד ככה, עוד גנום עבר, עוד יום עבר, ככה היינו. אז הוא אומר, אני הייתי עומד שורה ראשונה, זה שאחריי אומר לי, פישל, עוד כמה דקות שקיעה, החמה שוקעת. אז אני לוחש לו, נו, ואז מה עכשיו שקיעה? אז הוא אומר לי, עוד לא הנחנו תפילין היום, לא היה זמן מהבוקר, כל הזמן עומדים, חכים, כל היום על מה הראש שלו, על מה הראש שלו, הוא עומד במדרגה של תת אנוש, הוא כל הזמן אומר, וואו, עוד יום יש שקיעה, אני אפסיד היום את התפילין. שאומר, מה, אומר, מה, איך היינו מניחים תפילין? עכשיו מתחיל הסיפור. הוא אומר, היה איזה אחד במחנה שהיה לו זוג תפילין. זהו, לאף אחד לא היה תפילין, לקחו להם את הכל הרי. הצליח להבריח תפילין למחנה. אבל אתם יודעים, במחנה זה מלחמת קיום. הוא לא נותן להניח תפילין בחינם, אין כזה דבר. אתה צריך לתת לו משהו בתמורה כדי שתזכה להניח תפילין. מה זה? סיגריה, חצי פרוסת לחם, תפוח אדמה, וואה. זה מכונית מרצדס היה, תפוח אדמה, וואו, יומיים הוא חי על זה. קליפות של תפוח אדמה, זה היה דבר מצרך נדיר. לא לשכוח, לפני שנה הוא היה בנקאי, מסתובב עם סיגר בהמבורג. עכשיו הוא מתחנן לקליפות של תפוחי אדמה, זה מה שנקרא משפיל גאים עדי ארץ. שהקדוש ברוך הוא מחליט לטפל בבן אדם, אף אחד לא יציל אותו. אבל היו שם גם דתיים. נכון, וגם להם הגיע, מי שמת הגיע לו. אין אחד שמת בלי שיגיע לו. למה הגיע לו? לא אני ולא אתה יודעים ב-100%. אבל הבורא יודע למה הגיע לו, ויכול להיות... אמרת משהו לא הגיוני, הוא עומד 5 דקות אחרונות, כאילו, לא אנחנו תפילין היום. נכון. אז כאילו, המוח שלו היה בשביל... אבל אני לא סיימתי את המשפט. אם היית מחכה עוד 2 שניות, לא היית שואל את זה, אבל לא נורא. כי אני ואתה לא יודעים מה האדם הזה מגיע לו. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, שהקדוש ברוך הוא רואה את כל הגלגולים של האדם. ולפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח קבוצה של יהודים שחטאו, מגלגל אותם לאיזה שואה מסוימת, לאיזה עיירה, ועושים בהם פרעות. אתה לא רואה, אתה לא רואה מה, אבל הוא יודע למה. חוץ מזה, גם אותו אחד שעמד להניח תפילין, אתה לא יכול לדעת את כל החיים שלו. אולי הוא עשה כמה עבירות רציניות בחיים שלו, ועל זה הוא נענש, וזהו. הוא הולך אחרי זה לגן עדן. בכל מקרה, תשמעו טוב מה נגמר, לא צריך, בסדר. אתם לוקחים את הארגזים? אוקיי. אתם שומעים? אז הוא אמר לו, בא איזה אחד לאותו יהודי, אומר לו, תן לי להניח תפילין. אז הוא אומר לו, אין, תן לי משהו. אומר, כבר אין לי מה לתת לך, זהו, נגמר לי הכל. אין לי כלום. אין לי אפילו בגד לתת לך, חולצה, משהו, כלום אין לי. תן לי להניח תפילין, הוא אומר לו. הוא אומר, אין כסף, אין תפילין. ואני עומד ככה, הוא אומר, ואני מסתכל על זה, והתחלתי לחשוב, ואמרתי לעצמי, אתה יודע מה, נראה לי שכל הדת הזאת זה ביזנס אחד גדול, הוא אומר לרב. אז החלטתי, באותו רגע, אני עם הדת גמרתי. זהו, כבר לא הנחתי יותר תפילין, לא שמרתי שבת, כלום. הפסקתי הכל במכה. אמר לו הרב סילבר, ישמעו אוזניך מה פיך הטיפש אומר. שמע טוב מה יצא לך עכשיו מהפה. מאות יהודים הרגע תיארת אותם, מלאכים קדושים, על סף מוות, חצי גוססים,
כל מה שיש בהם בראש, לא לפספס מצווה אחת של תפילין, אף על פי שמעדין הם פטורים ממצוות בכלל, נחשב להם כאילו הם עושים גם אם הם לא מניחים. זה אנוס, אנוס פטור מן הדין. אבל הלב של היהודי לא נתן לו להעביר יום אחד בלי לשים על התפילין שם השם על הראש, על הנשמה. כאב לו, בער בתוכו. הוא נתן את הפרוסת לחם האחרונה שלו בשביל לא לפספס מצווה, וזה לא אחד, שניים. אתה מתאר שזה היה מאות אנשים סיכנו את חייהם בחמש בבוקר לפני שהשומרים באו לעשות ספירה כדי שיוכלו להניח תפילין. מאות אנשים עברו לידך, לא למדת מהם מוסר. רשע אחד ראית? כל החיים שלך נהרסו בגלל שלמדת ממנו. שקרן צבוע שכמוך. למה אתה משקר את עצמך? הם הרוב, הוא אחד רשע, הוא אכזר. למה ממנו למדת? עוד מעט היית לומד מהיטלר גם איך להיות. מה קרה לזקן הזה? התפרץ בבכי, מעשה שהיה בתוך בית הכנסת, בשבת, בסינסינטי. התחיל לפקוט, מה זה בכי? עד שכבר המתפללים שם התביישו. אומר לו, אתה צודק רבי, חטאתי, חטאתי, אני כולי שקר. חיפשתי דרך לתפוס איזה תירוץ כדי לצאת מהעול של המצוות. והוא חזר בתשובה, היה לו מזל. לפחות הרב פתח לו את הלב, העיר אותו מהאשליה שהוא חי בתוכה. אבל אנחנו אדישים, יש זמן. התורה אומרת, אל תאמר לכשאפנה שנה, שמה לא תיפנה. אומרים ליהודי, חביבי, בוא ללמוד תורה. יאללה, כנס. הקדוש ברוך הוא מחכה שתלמד תורה. מה הוא אומר? שיהיה לי זמן. אני בדיוק עכשיו קניתי בית, אני צריך כסף, אני צריך לעבוד שעות נוספות. תמיד יש תירוץ. בדיוק התחלתי עבודה חדשה, אני מפחד שיקסו עליי. אשתי לא נותנת. לא רוצה שאני אבוא בערב ללמוד. אני לא רואה אותך כל היום, איציק. מה, עכשיו אתה בא, הולך ללמוד תורה? כל אחד והתירוצים שלו. ומה? אבל הבית דוחק. הזמן קצר והמלאכה מרובה, והפועלים עצלים, והבל הבית דוחק. זה אנחנו, אנחנו הפועלים. נכנסנו לתרדמת. אתם יודעים, נסיים בסיפור אחד. יש איזה אדם, כל החיים שלו היה איש עסקים, חסך 100 מיליון דולר. עובד קשה. נסיעה לפה, נסיעה לשם, נסיעה לפה, קונבנשן, פגישות, קם בשש בבוקר, טראפיק, עצבים, בתי משפט. לא צריך להגיד לכם מה השירים האלה עוברים עד שהם נהיים השירים, כן? בגיל 70, בגיל 70, הוא שוכב בבית חולים, חולה. לא יודעים עוד כמה זמן נשאר לו. הרופאים אומרים לו, תשמע, אין תרופה למחלה שלך. או תמות מחר, או תמות היום, לא יודעים. לא, מצבך אנוש. כבר קוראים לבני משפחתו שיבואו לביקור אחרון, פתאום מופיע לו איזה רופא סיני, ככה מתגנב לתוך הבית חולים, מוציא איזה בקבוק, תרופה, לא יודע, תרופה טבעית, כל מיני עשבים שירבבו, לא, אף אחד לא יודע מה זה. והסיני הזה פיתח את זה, זה עוד לא בשוק. אומר לו הסיני, הסיני, מיסטר כהן, אתה רואה את התרופה הזאת? איך שאתה שותה אותה, אתה מבריא. כמה זמן תחיה זה לא בידי, יכול להיות שעוד פעם תמות, לא יודע. יכול להידרס מחר גם, אבל מהמחלה הזאת שיש לך אתה ניצל. מה אומר לו מיסטר כהן? תביא, תביא מהר. אומר לו, לא, לא, ביזנס איץ ביזנס, מה? אני לקח לי זמן לפתח את זה. אני בדקתי עליך טוב טוב, יש לך 100 מיליון דולר בחשבונות, אבל אל תדאג, אני לא גרידי. אני משאיר לך מיליון דולר לחיות, אתה כבר בן 70, מה אתה צריך יותר? אני לוקח לך 99 מיליון, תחתום פה, תחתום פה, תחתום פה, הנה העורך דין שלי מוכן כבר עם הניירות, ואני נותן לך את התרופה, ואתה ניצל, ואני משאיר לך מיליון. אני יכולתי להיות גרידי, לא להשאיר לך כלום, גם כן היית מסכים, אבל אני משאיר לך מיליון. יחתום או לא יחתום? איך אומרים? יחתום באבו אבו יחתום. רגע לפני המוות, אני ראיתי אנשים כמה דקות לפני שהם נפטרו, באיזה לחץ הם.
ראיתי זה אחד שהוא היה רב גדול, לא סתם, צדיק רציני, הוא כבר עמד למות, זהו. וכל בן אדם שעבר בבית חולים ביום האחרון, הוא היה מתחנן אליו, בוא תן לי ברכה. שאלתי אותו, מה זה ייתן לך ברכה? מי הוא בכלל? כל אחד שאתה רואה, תן לי ברכה. אומר לי, מאיפה אתה יודע? אולי יש לו איזה זכות שאין אותה לאף אחד, שבזכות זה אני אנצל. אז הברכה אל תהיה ברכת אדיוט, אדיוט בהי, אדם פשוט הכוונה, קלה בעיניך. אל זלזל, אתה לא יכול לדעת, אולי מהברכה של החנווני הזה עוד יהיה משהו גדול. בקיצור, יחתום ועוד איך יחתום. אז עכשיו נשאלת השאלה, מה אנחנו לומדים מהסיפור הזה? כמה שנים לקח לאותו מיסטר כהן להגיע ל-100 מיליון דולר? 50 שנה של ייסורי מוות. ויתר על האישה, על הילדים, על חופשות, ויתר על, אני יודע מה, על כל מיני שינה, ויתר על הרבה דברים. ויתר על ספורט, ויתר על הבריאות שלו. כל כך הלך והיה לו עוגמת נפש עד שחסך 100 מיליון דולר. ובסוף, בשביל לקנות אולי עוד יום חיים, עוד שבוע חיים, אף אחד לא יודע כמה זמן הוא יישאר בכלל. הוא מוכן לתת הכל בשביל שלא ימות היום, שאולי יחיה עוד שבוע. מה אנחנו מבינים מזה? שכל החיים זה בלוף אחד גדול. כל החיים זה בלוף אחד גדול. ומה הראיה? אם זה לא היה בלוף, מה אתה מוכן לתת 50 שנה בשביל לקנות עוד יום? מה? אלא אתה רואה שהאדם מוכן לתת הכל. אז עכשיו השאלה היא כזאת, שהיה לך 50 שנה זמן להרוויח תורה ומצוות, עירת שמיים, לקנות לעצמך חלק בעולם הבא, בזבזת את הזמן שלך על שטויות ועל הבלים. פתאום שהבנת שנגמר הזמן, אתה מתעורר? ברגע אחד אתה מבין שכל החיים שלך בלוף. ואחרי שמת אותו אחד, עשו לו לוויה. והרב מגיע ללוויה לעשות הספד. ובהספד הרב אומר, מיסטר כהן היה לו יחטה במדריד. כולם, כל המכובדים, יושבים ככה עמומים. מה זה עכשיו יחטה שייך להספד? ממשיך הרב, מיסטר כהן היה הולך לספר פעמיים בחודש. פנים, עגילים, צובע את השערות, גוונים, חליפה ורודה, איב סן לורן. יוצא ככה מהבית, טס במטוס פרטי, מביאים לו סיגרים מיוחד מקובה. כולם בלוויה מתחילים לצעוק, מה זה הרב הזה, משוגע, תחליפו אותו, הוציא אותו, היי, שמאי, מי הבאת לנו לפה? תביא מישהו אחר. אומר, הרב, רגע, עוד לא גמרתי. הוא קנה בניין בטוקיו. הכפיל את כספו פי שלוש בתוך שנה. גאון בעסקים. הוא עמד עכשיו לקנות קבוצת כדורגל. אז עכשיו כבר הקהל צורח. בא אבא של המיסטר כהן הזה, הבן שלו, לא יודע מי. הנה, שמה הגיע, סימן שהזמן נגמר. יש זמן? אם הקהל בסדר, אנחנו בסדר. אוכל עוד כמה דקות. אוקיי, בסדר. בא הבן שלה נפטר. בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, אתה מבייש את אבא שלי. הספד אמור לתת לאדם כבוד אחרון. אתה עושה לנו בושות. מה זה? מה, אתה באת להתעלל בנו? פתאום הקהל מתחיל לזרוק דברים, הרב ככה וזה. בסוף הרב אומר, אוקיי, אני הולך, תירגעו, בסדר, הבנתי. רק יש לי שאלה אחת לפני שאני הולך. כל מה שאמרתי על מיסטר כהן, היה אמת או ששיקרתי? אמת או לא? היה לו יחטה או לא? יש לו. בניין בטוקיו יש, חליפה ורודה יש, פעמיים, הנה הספר יגיד לכם, פעמיים בחודש הוא בא אליו. פרארי היה לו, קבוצת כדורגל הוא עמד לקנות, נכון שעמדת למכור לו את הקבוצה? אז הכל אמת, נכון? עכשיו אני שואל אתכם שאלה, הוא אמר. למה אתם רודפים אחרי כל הדברים שאתם בעצמכם מודים שזה הבל הבלים וזה יביא לכם בושה בסוף? שומעים או לא? למה אתה, הרי כל החיים של המיסטר כהן הזה היה הצלחה כלכלית, ובסוף שבאים ומשפחים אותו על ההצלחה הכלכלית שלו, כולם מתביישים, כי האדם בתוך תוכו יודע את האמת,
רק מה? שמנו כזב מחסנו. שומעים? קם, שמנו כזב מחסנו. יש אדם עומד לעשות עבירה, יש לו איזה גויה, מביא אותה למלון, איך קוראים למלון הזה? הדסון ואלי. נותנים לו את הסוויטה המלכותי. עוד מלכותית כזאת ועבדנו. בסדר. בוא נגיד, היו לי ימים יותר יפים פעם. בסדר. אנחנו היום כבר במצב שאחרי שנים של לימוד תורה, זה כבר לא משנה האוטו ולא משנה הבגדים, ויש לך חור פה וקטם, והחליפה הזאת זה 50 דולר, זה לא משנה כבר, זה הכל שטויות. לכן זה לא משנה, זה עולה 1,000, זה עולה 100, בשבילי זה נראה אותו דבר, זה נבלה, זה טריפה. לפעמים אני שומע על מה אנשים בזבזים כספים, אני מתאפק לא לגחך. אני מבין, הוא ברמה הזאת, הוא לא מבין. בסדר, נו. בכל מקרה, תשמע טוב. אדם עומד לעשות העבירה עם הגויה שלו, איך שהוא מכניס אותה לתוך המלון, מה הוא רואה? בא איזה גוי. ג'אגינג. How you doing? מסתכל ככה על הגוי, לא נעים לו, מתבייש. קלט אותי עכשיו עם הנערת ליווי הזאת, השם ירחם. טוב, אני אעשה איזה הצגה, אני אחזור מחר. אמר לו, אוקיי, I'm living here, I'm helping her, you know, her car is stuck. בסדר, יצא מזה איכשהו. למחרת הוא מגיע עוד פעם, מה הוא רואה? ילד קטן ככה עם מוצץ ובלון, בלון בצבע כחול. בא הילד, משחק לו ככה עם הבלון בפנים, מעצבן אותו. אבין, אבין. לא חשוב, בסדר. בקיצור, בסדר, לא חשוב. בקיצור, הילד עכשיו נדבק בו ככה זוג עיניים. ילד, לך לאמא. לא רוצה. לך לאמא. לא זז הילד. נותן לו שוקולד, זורק לו לשם שיצא. הילד לא רוצה. ככה עושה לו עם הבלון. בקיצור, הוא כבר בשיא העצבים, אומר לה, יאללה, let's go, מה אני עכשיו? אני לא יכול לעשות עבירה עם הילד הזה, מסתכל עליי ככה. לא נעים. הלך. כבר יומיים אין לו מזל. או שיש לו מזל, תלוי מאיזה צד אתה מסתכל על זה. ביום השלישי הוא כבר מגיע, גמרנו, היום אין לי זמן כבר. מה המסכן הזה, איך שנכנס לסוויטה המלכותית, מישהו שם השאיר איזה כלב, ככה מסתכל עליו, איזה כלב מכוער, זוג עיניים נועץ בו הכלב. אז הוא מנסה עכשיו להוציא את הכלב, הכלב, אל תקרב אליי, כן? הוא מנסה ככה, אולי איפה עכשיו אני אשיג עצם להוציא את הכלב החוצה. הכלב לא רוצה לזוז, עומד ככה ליד המיטה, מסתכל עליו. בסוף הוא אומר לנו, מה את רוצה עכשיו? ליד הכלב אני יכול לעשות משהו? טוב, אין ברירה, לא נעים. לא נעים. הלך. זהו, ומת. מת הבן אדם הזה. מגיע לשמיים, איך שמתחיל המשפט שלו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תתבייש לך. מכלב התביישת ועליי צפצפת 70 שנה? מה, אני יותר גרוע מכלב בעיניך? אני יותר גרוע מכלב? מכלב התביישת. מגוי התביישת, מתינוק שלא מבין א' ב' התביישת. ואני יותר גרוע מהם, איפה הבושה שלך? נעלם ממך שכתוב בכל הספרים, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. 70 שנה התאמצת להיות ויני וקריס, גוי, עגיל פה, קעקועים שם, כל החיים שלו מנסה להיות איזה גוי עלוב. מאיפה זה בא? מי שלא מעריך את היעלומים שיש לו ביד, זורק אותם ומביא זכוכיות. מה גרם לו? הבורות, הוא לא הבין מה זה יעלומים. אז הוא זרק את היעלומים, את היהדות שלו בשביל להיראות כמו איזה גוי מהטלוויזיה. במה האדם נמדד בחזרה בתשובה שלו? מה הדבר הראשון שכתוב בשולחן ערוך שיהודי מראה לקדוש ברוך הוא שעשיתי את הצעד הראשון? הרי כתוב בתורה, פתח לי פתח כפתחו של מחט ואפתח לך כפתחו של אולם. תעשה לקראתי את הצעד הראשון ואני עוזר לך מכאן והלאה, עושה בשבילך הכל. ככה הקדוש ברוך הוא אומר. אבל אתה חייב לבחור את הצעד הראשון, להיכנס לאמת. מה כתוב בשולחן ערוך?
שולחים אותו לתספורת. דבר ראשון, יהודי בעל הרב אומר לו, אני רוצה להתקרב, רוצה לשמור מצוות, לא מדבר איתו, לפני שבת, לפני תפילין, לפני הכל. בוא ניקח אותך לספר. מה זה שייך? מה זה עכשיו שערות? בן אדם הזה עושה איסורי קראת, אתה מדבר איתו עכשיו על שערות? מה הדבר השני? מקווה. לוקח אותו למקווה, לנהר, או למקווה בתוך הבית הכנסת, שיתבול. למה? להסיר ממנו תומעה של 30-40 שנה. איפה התומעה? אוו! אולי זה יעבוד בזכות זה. בקיצור, הטומאה נאחזת באדם בסערות ובמקווה. רק תודו שצדקתי בעניין הילדים, זה עונש משמיים קיבלנו. לאבא תדעו, ילדים אסור להם לבוא למקומות של הרצאות, לא לבית כנסת, לא לתפילה, לא להרצאות, הם מפרים לציבור. זהו, לא צריך לחזור על זה, תלמדו את זה לאבא. כן? בכל אופן, דרך אגב, מי שהוא ההורה של הילדים האלה, אם המחקרן נשבר והתקלקל, הוא אחראי לשלם עליו. זה לא מקרן שלי, זה לא עניין שלי, אבל רק שתדעו שמדיני שמיים, מי שזה בא על המקרן, צריכים לפצות אותו על זה. המחשב בינתיים עובד, ברוך השם. אבל כתוב, ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך. אצלנו בישיבה אנשים לא משתמשים בעת לפני שהבעל הבית בא שלבקש ממנו רשות. מה זה עת? דיו, זה אפילו לא סנט. דין פרוטה כדין מאה. אם אתה חי באמת, עד הסוף, לא בלוף. עד הסוף. לא נוגעים בדברים בלי רשות. נתנו לך אוטו לנסוע ממנהטן למונסי, אל תעבור דרך ברוקלין, אין לך רשות. אפילו מפית מבחנות של פיצה אסור לקחת, אלא אם כן קנית שם. ואם לא, מי נתן לך רשות להיכנס לקחת קש, מפית, קוס פלסטיק? תאר לך שכל אחד שעובר במנהטן ייכנס לקחת מפיות. רק מזה הוא פושט את הרגל. גמרא אומרת, אחד ראה מישהו לוקח מהגדר שלו חתיכת עץ לנקות השיניים, כסם. אומר לו, גזלן שכמוך. אז הוא מסתכל על הרב, אומר לו, מה, באמת מפריע לך שלקחתי כסם? אומר לי, לא, הכסם הזה לא מפריע לי. אתה יודע מה הבעיה? שכל אחד שעובר חושב שהוא רק לוקח כסם. תראה, כבר 3/4 גדר נעלמה מהכסמים האלה. כולם חושבים, זה רק אני, לא נורא. זה מצטבר. טוב, נסיים, כי הזמן באמת אזל. כתוב ככה, נסכם את הסמינר הזה בשניים, שלושה משפטים. הקדוש ברוך הוא אמר, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, ושמרתם ועשיתם, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. היום בדור שלנו, החילונים חושבים שאם הם יהיו שומרי מצוות, זה לא במודה, זה לא קול, רבי. זה שייך לפעם. אבל הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב מה קול. מה כתוב בתורה? כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. ומה עוד כתוב? אשר ישמעון את החוקים האלה, ומה יגידו הגויים שיראו צדיקים יהודים? מה יגידו? רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. כי מי? גוי זה עם, כן? כי מי גוי גדול אשר לו אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקנו בכל קוראנו אליו? ומי גוי גדול אשר לו חוקים ומשפטים צדיקים ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום? במילים אחרות, אנחנו נקראים עם הספר. למה קוראים לנו עם הספר? מי קרא לנו דרך אגב עם הספר? מי המציא לנו את הביטוי הזה? מוחמד בעצמו. הוא קרא לנו עם הספר. כי אנחנו העם שהורדנו תרבות לעולם, הורדנו אמת, הורדנו חוקים לעולם. בכל אופן, תראו, אני אספר לכם דבר על השגחה. שמאי ואשתו, בהרצאות שארגנה אצל אמא שלה בגן ילדים בקווינס, שם זה התחיל הכל הרי. כל הסמינר הזה התחיל בגן שם. הוא בא אז בתור חילוני, הוא לא ידע הרבה, היה בווגאס וזה. בקיצור, באותם הרצאות שהייתי עושה שם, הייתה איזו בחורה בשם רג'ינה, רוסיה אשכנזיה, שבאה בילדותה מרוסיה
כן, שמעתם, מכירים אותה? ג'ינג'ית אחת, נחמדה. בקיצור, טוב מאוד. אז את יכולה לאמת את הסיפור. בקיצור, יום אחד אני מגיע לתת שם הרצאה, בסוף ההרצאה פונה אליי הבחורה הזאת, רג'ינה, אומרת לי, תשמע, אתה במונסי, אני מחפש את מישהו שלומד תורה, זה צדיק רציני, ואם אתה מכיר מישהו שהוא מתאים לי לשידוך, תגיד לי. אמרתי לה, בסדר, תני את הטלפון, את הפרטים, אם אני אמצא לך מישהו, אני אודיע לך. עבר איזה חודש, הגעתי לשם שוב, אני שואל את אורלי, איפה החברה שלך, רג'ינה, לא באה פעם? היא אומרת לי, כן, היא לא יכלה לבוא וזה, אבל היא בדיוק התחתנה, היא אומרת לי. אני אומר לה, התחתנה? אומרת לי, כן. היא אומרת לי, אתה רוצה לשמוע איך התחתנה? עכשיו, מה הקטע פה? אני עומד לדבר שם עם הרבה חילונים, ואני מסדר את המחשב ומכוון את המקרנה, ובינתיים כולם שומעים את הסיפור. הם לא מאמינים בכלל, רובם. אז היא מספרת לי את הסיפור וכולם שומעים. היא אומרת לי, תראה, שהיא באה לארצות הברית, היא מאוד מאוד ענייה, ההורים שלה היו מאוד עניים, אין להם כסף לשלוח אותה לישיבה $1,000 בחודש, אין להם את זה. יש כאן ארגון של רוסים שלוקחים מהעשירים ונותנים לילדים עניים רוסים ושולחים אותם לישיבה. זה הארגון הזה. והארגון הזה מצא לילדה הזאת, רג'ינה, איזה מאמץ רוסי חילוני, שמוכן לשלם לה לישיבה, כמו שאמרתי קודם, יש כאלה שעושים מצוות כדי להרגיש טוב עם עצמם, והוא תרם לילדה הזאת, מאה שהיא ילדה קטנה, היום היא כבר נגיד בת 20 נגיד, אז כל החיים שלה שהיא הלכה לישיבה, בזכות אותו רוסי חילוני. הרוסי החילוני הזה גר בברוקלין. אחרי יום אחד היא הולכת לאיזשהו מקום, והיא מכירה איזו בחורה אחת חילונית, והחילונית הזו מדברת איתה, והיא אומרת לה, תשמעי, יש לי בשבילך בחור לשידוך, אחי. אז היא אומרת לה, מה אחיך? אני חרדית, מה אחיך? אחיך. היא אומרת, לא, אל תדאגי, גם אחי חרדי. הוא חזר בתשובה, הוא הלך לישיבת אור שמח, עכשיו במונסי כמה חודשים, הוא מחפש אחת דתייה מאוד. בקיצור, הוא מדבר איתה, היא מדברת איתה. בקיצור, היא אומרת לה, אני אסדר לך את אחי, סדרה ביניהם פגישה, יצאו, ומצאו שזה השידוך. בקיצור, הולכים עכשיו לאירוסין, להיכרות, לא יודע בדיוק איך זה היה, כן? מגיעים למקום איפה שההורים של החתן חילונים, מה מתברר? האבא של החתן זה זה ששילם עליה כבר 15 שנה ישיבה. והיא מספרת לי את הסיפור הזה, ואיזה 50 חילונים מאחוריה עומדים עמומים. אמרתי להם, נו, אתם צריכים הוכחות? היום יש לו 3 ילדים איתו. שווה, כבר כל כך הזדקנתי מאז. 3 ילדים כבר. אז כמה, עברו 5 שנים כבר מאז. בקיצור, רבותיי, אמרו, לא צריך הוכחות. לא מגזים. אמרו, לא צריך. נתתי להם בכל זאת הוכחות. אבל אמרו, אחרי כזה סיפור, מה? אתה לא רואה השגחה? אני אספר לכם עוד סיפור קצר. יש עוד זמן שמה? רגע, אבל הפסדת עם התסבורת. גמרתי את זה, רק לא הייתם מרוכזים. הלאה, ששש. תראו את זה בוידאו בעוד שבוע. כן, מנחה ונוכל, זהו, ונלך. תשמעו טוב, סיפור אחרון להיום, ובזה נסיים. יום אחד אני הולך להתפלל שחרית במונסי, יושב חבר שלי אחד בשם שמעון לידי, אומר לי, אני יכול להלוות ממך $5? אמרתי לו, אתם שומעים? אמרתי לו, אין לי $5, יש לי $100. אומר, טוב, תביא $100, אני אחזיר לך עודף. אחרי 5 דקות הוא חוזר מהקפיטריה, יש קפיטריה שם בבניין, תודה. והוא חוזר, הוא נותן לי $95 עודף. בסדר. עכשיו, גמרתי עם התפילה, עברו שבועיים, אני לא רואה אותו. אני לא איתו בקשר יומיומי. זה שלי. אז אחרי שבועיים, היה איזה בחור מהישיבה, היינו צריכים ללכת לקוסקו לקנות דברים לישיבה. אמרתי לו, תשמע, עכשיו אנחנו כבר איזה 1.5 שעות לפני שקיעה, בוא נלך נתפלל קודם כל, שלא נהיה בלחץ. הולכים לאותו בניין שם, זה מקום של חסידים וישנית שם, נכנסים 2:30-3 בצהריים, שקט שם, כי זה עוד מוקדם, זה לפני השקיעה עדיין. קיצור, בקושי יש מניין. עכשיו ביציאה אני רואה קופסה שם עם ספרים. במונסי,
אנשים עושים ביזנס בלי להיות בחנות. שמים סחורות, רושמים מחירים, שמים קופה, קושרים את הקופה על איזה דלת, והולכים ובאים בלילה, ואנשים לוקחים ושמים את הכסף בתוך החור, וזהו זה, לא צריך שומר. הוא הולך לומד תורה כל היום. ואף פעם לא חסר. אם זה עוגות, מכניסים את הכסף, לוקחים והולכים. אם זה ספרים, מכניסים מה שכתוב בספר. מונסי. שעה, שעה, שעה צפונה. שעה צפונה מקווינס. שעה, זה בערך שעה דרום מפה, כן? בדרך לקווינס, באמצע. אקזיט 14. בקיצור, אני מוצא שם ספר בערימה שאני מחפש אותו שנה כבר. ספר קטנצ'יק של הרב פינקוס, עליו השלום, אי אפשר להשיג אותו פה בחנויות, זה ספר חוברת כזאת, על חינוך ילדים. אמרתי, וואו, או, איזה נס. דווקא פה במקום בחנויות לא היה, יש את זה פה. אני מסתכל, אני רואה $5 זולה. חפש בכיסים, אין לי $5. $50. אני אומר, מה, אני עכשיו אשלם על זה $50? אני שואל את אהרון, אז אהרון, יש לך $5? אומר לי, לא. אני שואל את האנשים, אתם יודעים איפה המוכר של הספרים? אומרים, יבוא בלילה. מה עכשיו אני אעשה? אני עומד, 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 פתאום מופיע שימון אלבז. עכשיו, הוא לא יודע מה אני עושה שם. הוא רואה, אני עומד לדבר, מופיע ככה עם $5 ביד. איפה אתה? אני שבועיים מחפש אותך כבר. אני מביא את $5, אני מוציא את $5, מכניס את זה בקופה. אני אומר לו, אהרון, ראית? הוא מסתכל עליי, הראש, אם אני אומר לו, תבין, אני עכשיו עומד פה כמה דקות, כבר עמדתי להחזיר את הספר וללכת. באת לי משלם עם $5, השגחה, אומר לי, נו, מה, זה כבר, הקדוש ברוך הוא כבר תכנן את כל המהלך. רק מה, עיניים להם ולא יראו. בן אדם חי ולא רואה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. ואמרתי לכם, הקדוש ברוך הוא בהסתר פנים, הסתר, הסתיר פני מהם, ככה כתוב בתורה. אם לא היה כתוב, הייתה לנו בעיה, למה הקדוש ברוך הוא מתחבא? אבל הקדוש ברוך הוא כתב מפורש שהוא מתחבא. כי אם הוא לא יתחבא, אין בחירה. מה אתה רוצה? מה? אתה רואה כל יום ניסים כאלה, מה? תהיה חילוני? איך תהיה חילוני אם תראה ניסים? לכן אתה רואה שהכל מבולבל. פעם הולך לך, פעם לא. עשית מעשה טוב, גררו לך את האוטו. גנבת ממישהו, באותו המרווחת בלוטו. איזה יופי. אין דין ואין דיין. זה הבחירה. החוכמה היא, זה לא עובד ככה, עשית טוב, אתה מקבל טוב, עשית רע. בעולם הזה אין כזה דבר. בעולם הבא כל אחד מקבל בדיוק, בדיוק מה שמגיע לו. לא לשכוח, החוכמה הכי גדולה אחרי הסמינר, זה כבר איך שאתה נוחת בבית, מי שאין לו ספרים, ילך לחנות ספרים, יגיד למוכר, אני רוצה קצת ספרים למתחילים, הלכות למתחילים, הלכות של שמירת שבת, הלכות של טהרת המשפחה. אנשים לא יודעים, גבר ששוכב עם אשתו לפני שהיא טבלה במקווה, כתוב בתורה שזה יותר גרוע מלשכב עם אמא שלו, יותר גרוע, ואנשים לא יודעים את זה, ומי שיודע את זה הוא מיד מפסיק. איזה טיפש ירצה לעשות כזו עבירה? בתורה כתוב ככה, ערוות דודתך לא תגלה, דודתך היא. ערוות אביך לא תגלה, אביך הוא. ערוות בנך לא תגלה, בנך הוא. ערוות בת בנך, זאת אומרת, נכדה שלך אסור לך לשכב איתך. נכדה שלך מהבן, נכדה שלך מהבת. סבתא שלך, הסבתא מהצד השני, האחות של אבא שלך. רשימה שלמה של גילויי עריות. ואז, out of nowhere, פתאום מגיעים לאשתך ואלישה, בת זוגתך, ואל אישה בנידת תומעתה, בזמן שהיא בנידה, לא כתוב לא תגלה ערוותה. לא תקרב לגלות ערוותה. כל האיסורים בתורה, מה כתוב? לא תגלה ערוותה, לא תגלה ערוותה, לא תגלה. פתאום מגיע לאשתך, אישה, כל אישה, כולל אשתך, ואל אישה בנידת תומעתה, לא תקרב לגלות ערוותה. וכל פעם שאדם מקיים יחסים עם אשתו לפני שהיא טבלה במקווה ואחרי שהיא נתערה מאדם, לא רק שזה איסור יותר חמור מזה ששכב עם אמא שלו, מה העונש הזה בתורה? ונחרטו הנפשות האלו מישראל, גם הוא גם היא. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, רוב החילונים היום הולכים לדיסקוטק, לברים, מכירים בחורות, אז אחר כך היא נהייתה חברה שלו. היא לא יכולה בכלל ללכת למקווה, היא לא נשואה. חיה איתה שנה, שנתיים, חברה שלו. כל פעם שהם מקיימים יחסים, מה זה? קראת לו ולה.
ומה אמרתי לכם אתמול בהרצאה? תפתחו ברמב״ם בהלכות תשובה, איך חוזרים בתשובה, הרמב״ם מסביר את כל השלבים. כל מקום שכתוב בתורה קראת, גם אם אתה מתחרט חרטת מוות, גם אם אתה מתבייש בושה גדולה, גם אם לעולם לא תחזור על האיסור הזה, גם אם ישימו לך אקדח על הראש, גם אם תבקש סליחה כל יום מהבוקר עד הלילה ותצום ביום כיפור, שום דבר לא מוחק לך עדיין תאבון. רק איסורים, סבל, מוחק איסורי קראת. ביום שאדם מחליט שסוף סוף הוא רוצה כן עולם הנצח, עולם הבא, הוא מחליט לחזור בתשובה, הוא צריך לשלם על כל איסורי הקראת אחד אחד באיסורים. למה לאגור איסורים? למה? איזה אדם סדיסט רוצה שבסוף הוא יענש כל כך הרבה? אדם הרי יש לו שכל, הוא כל הזמן עושה פנסיה, תוכניות חיסכון, שומר על הבריאות, לוקח ויטמינים, למה כל זה? כדי שיהיה יותר טוב, לא שיהיה יותר גרוע. אדם כל הזמן חושב, אני אעשה ככה, יהיה לי יותר טוב, יהיה לילדים שלי יותר טוב, יהיה לאשתי יותר טוב. והנה בדברים הכי חשובים, כל רגע ורגע איסורי מוות. הרי אם תגיד לבן אדם, תשכב עם אמא שלך, אם לא אני הורג אותך, הוא יגיד שמה ישראל וימות. הוא לא יסכים לשכב עם אמא שלו. מה, הוא יותר גרוע מסוס? במדרש תלפיות כתוב דבר מזעזע. לקחו סוס, שמו לו סק על הראש. הביאו את הסוס לנקבה, עכשיו הוא לא רואה. יחמו אותו, ותוך כדי ככה שהוא מקיים יחסים עם הסוסה, הורידו לו את הסק מהראש והוא רואה שזה אמא שלו. הסוס, שיח. מה עשה? התחיל לרוץ כמו משוגע לצוק, והתאבד. סוס, אין לו בחירה בכלל. סוס חי לפי אינסטינקטים. אין לו גיהנום, אין לו כלום. קפץ, ומת, התרסק על הסלעים, הסוס. מדרש, כתבו את זה לפני 2000 שנה, זה עשו את הניסיון הזה. התורה אומרת, יש עבירות בתורה שכתוב שאדם אסור לו לשכב עם בהמות. מי שנורמלי שהוא קורא את זה, הוא לא מבין איך זה יכול להיות. אדם נורמלי שלא שומע את הזוהמה שיש היום בעולם, אומר, מה הקדוש ברוך הוא כתב לי כאלה דברים? מה, אני לא יודע שאסור לשכב עם בהמות? אבל יש לי חדשות בשבילכם. יש מיליוני אנשים בעולם שעושים את זה כל יום. והישמעאלים בארץ, הערבים, אלופים בזה. אלופים בזה. אבל תשמעו דבר מאוד מזעזע. התורה אומרת שאם אדם קיים יחסים לא עלינו עם בהמה, מה עושים לבהמה? סוקלים אותה. אסור לשחוט אותה ולאכול אותה. אומרים חז"ל, יהודי יקר, תפתח כבר את העיניים ואת הראש האטום שלך, תפתח כבר את העיניים. אם בהמה שלא חטאה מסכנה, מה חטאה בהמה? תפס אותה איזה סוטה ארור והלך אנס אותה, את הבהמה. אם הבהמה שלא חטאה כלום, מרסקים אותה, סוקלים אותה למוות על זה שבא בגללה איסור ליהודי שהולך לשלם על זה ביוקר. ולאבד את העולם הבא שלו בגלל הבהמה, למרות שהיא לא אשמה. היא חפה מפשע לגמרי. מה אמר הקדוש ברוך הוא? לא רוצה זכר מהבהמה הזאת בעולם, שבגללה בני איבד את חיי הנצח שלו. מה יהיה לבחורות שמפתות את הגברים יום ולילה בלבוש ובחוסר צניעות שלהם, שהם 100% אשמות? אם את הבהמה סקלו, נתנו לה כזה עונש אכזר, שהיא לא חטאה כלום, אין לה בחירה בכלל. היא סתם רובוט. אישה שהולכת להחתית הגברים יום ולילה, שלא לדבר אם היא נשואה, כמה גודל האבון, ממה זה נובע? מבורות. אישה שהייתה יודעת מה עכשיו היא קיבלה בשמיים, מה רשמו לה בתיק, הייתה מעיזה לעשות את האיסורים האלה. אישה שהייתה יודעת שבכל פעם שבעלה נוגע בה בלי מקווה, זה יותר גרוע מזה שהיא שכבה עם אבא שלה, הייתה מסכימה כזה דבר? מי תסכים כזה דבר? זה תלוי אך ורק באישה. למה? אם אבא של אישה יבוא וירצה לשכב איתה, במי זה תלוי? בא. מותר לה להרוג אבא כזה. דרך אגב, אבא כזה לא יושבים עליו שבעה. ולא מחייבים בכבודו בכלל. רואים אותו מת ברחוב, עוזבים אותו למות. אבא שמתעסק עם הבנות שלו. מה עושים? מתגרשים? הבעל לא רוצה. תגיד לי, שמעת מה אמרתי? אם הבעל של האישה אומר לאישה, אני לא מוכן, אם את הולכת למקווה ושומרת אני לא מוכן, אז זה כמו שבעל אומר לאשתו, תשכבי עם אבא שלך, אם לא אני מתגרש ממך. היא תסכים? תסכים או לא? אתה מדבר פה על אנשים שלא כל כך... טוב, בואו נהיה קצת יותר מתונים, ונגיד ככה. אישה
צריכה להבין שלכל דבר בחיים יש קו אדום. אם בעלה יגיד לה תרצחי בשבילי, היא לא תרצח בשבילו, אז היא תתגרש ממנו. רגע. אני אומר לכם את האמת, ואתם תחשבו מה אתם רוצים לעשות איתה. אני לא עוקב אחריכם לראות מה אתם עושים. זה א', אם בעלה יגיד לה, אני רוצה שתהיי זונה בבית זונות, אם לא, אני מתגרש ממך. היא תסכים? לא, נכון? אם הוא יגיד לה, אני רוצה שתהיי שודדת בנקים. הנה, קחי גרב, אקדח, לכי תביא כסף הביתה. היא תסכים? לא. לא בכל מחיר נשואים. אם בעלך כזה טיפוס, שמתנהג כמו מפלצת ומורד בקדוש ברוך הוא, אין חיוב להתחתן עם אחד כזה ולהיות נשוי. אז עכשיו פה באה התשובה הסופית. אם זה סתם תמים שלא יודע תורה ולא מבין מה חומרת הדבר, קחי את ההקלטה של ההסרטה הזאת, זה יהיה בעוד כמה ימים באינטרנט, ויש את זה כבר באינטרנט מסתמה, ותשמיע את זה לבעלי 500 פעם. ואל תסכימי שיגע בך אפילו רגע אחד עד שלא ישמע. שומעים? ואז מה יקרה? קודם כל תתחילו בשבוע. מה זאת אומרת שבוע? שהאישה יש לה התחלה של הדם, מאותו רגע היא תספור 7 ימים. אחרי 7 ימים שתלך למקווה תטבול, שבוע בחודש הוא לא ייגע בה. נכון שצריך יותר, צריך כמעט שבועיים, אבל קודם כל תנצל מקרת. לא מותר. קודם כל אתה ממעט 90% מהעבירה. לא אמרתי ללשון הזה מותר. אמרתי, אדם עכשיו הורג 10 אנשים ביום, אומרים לו תוריד לאחד ביום. לא מותר להרוג אחד ביום, אבל עדיף שיהרוג אחד ביום מאשר 10. לא? לא עדיף? אוקיי. אז עכשיו, קודם כל... קודם כל, רגע, קודם כל לא אמרתי את זה. אמרתי שעכשיו, תגידי, אישה שהייתה הורגת 10 גברים ביום והפסיקה להרוג אותם לגמרי, ואישה שעדיין הורגת 10, עושים לה הנחה, תהרגי רק אחד ביום. האישה שלא הורגת בכלל צריכה לקנא בה שהיא הורגת כל יום? לא, לא, רגע, סערת רוחות בסיום הסמינר. רגע, על מה את... אני לא יכול לשמוע, היא בכלל לא מקשיבה לי, היא עסוקה בלדבר. היא מדברת איתי והיא מדברת איתה בעצם. מה את התכוון? שהמים זה הבעיה? כן, זה הבעיה. כי היא לא מספיק נקייה, והיא לא מספיק נקייה. מים... אני מתפלא עלייך. למה? אם היית קצת לומדת, היית יודעת שמים לעולם לא נטמעים. מים שיש בהם כמות כזאת, כמו 40 סאה של המקווה, לא נטמעים. מה שלא תכניסי בפנים, המים נשארים תאורים. אבל מה עם מה שהם גזרים? לא, אבל לא, מה לך? תמרית את התא. מים שעומדים הם כן. תלוי בכמות. לכן אמרתי 40 סאה, הם לא נטמעים. אין לך מה לדאוג. המים לא נטמעים, המים נשארים תאורים. עכשיו, קודם כל, יש לי גם חדשות בשבילך. באמת, כל החומרה זה השבוע הראשון מהתורה. השבוע הראשון, בזמן שהאישה רואה דם, זה איסור קרת מהתורה, איסור הכי חמור ביהדות. אם האישה, נאמר, על דעת עצמה, הלכה אחרי 7 ימים למקווה טבלה, והיא חזרה לחיות עם בעלה, היא עוברת איסור חמור מדי רבנן, שיש לה עליו וגם לבעלה עונש. אבל אין מה להשוות זה לזה, כן? עד עכשיו היא הייתה בקרת שזה נורא והיום, וגם לחפר על זה צריך לסבול הרבה בחיים עד שזה נמחק. עכשיו היא כבר לא בקטגוריה של קרת. אני גם תמיד אומר למחללי שבת, מה קשה לך בשבת? הוא אומר, אני לא יכול, אני כל היום רואה NBA בטלוויזיה. זה החיים שלי, זה אני לא יכול. מה אני אומר לו? תדליק את הטלוויזיה לפני שבת, תחביא את השלט, אל תיגע, שים שלט שבת, שלא תיגע בטעות בכפתורים. אל תיגע במכשירי חשמל, תשאיר אותם עובדים כל השבת, ככה תתחיל. חודש, חודשיים אתה כבר תתבייש לעשות כזו שבת, אבל תתחיל. אל תיגע בחשמל, שים טיימרים, נדלק, נחבא, טלוויזיה כל הזמן רואה כדורסל כל השבת, בסדר, אין לך בית כנסת ליד לבית, פלל בבית, אל תיסע במכונית. אם יש לך אופניים, סע לבית הכנסת באופניים, אם לא כל כך קר, סע באופניים, בסדר. הנה, כבר הורדת 99% מהחילולי שבת שלך. כיף, לא? ואתה בכלל לא סובל. אתה יושב, רואה כדורסל, מה שעשית קודם, רק אתה לא נוגע בשלט, לא מגביע, לא מוריד. שים איך שאתה אוהב, אל תחלל שבת. זה השלט, השלט, כן.
תאכל פופקורן בפנים במקום. רבותיי, אני מתפלא עליכם. גם שאני מקל עליכם, אתם קופצים עליי. שאני מחמיר עליכם, קופצים עליי. אין פה ווינר איתכם. It's a no win situation. שאני בא אומר לכם, תתחילו ככה, לפחות השתפרתם ברגע אחד ב-99%, במקום לרקוד משמחה שזה כזה קל, גם לזה יש להם תלונות. אוקיי, אל תתחילו ככה. תתחילו להיות חרדים 100% מהיום. בסדר? כן. נגיד אתה מתחיל לחזור בתשובה, אמרת על כל החטאים שהיה לך, שנגיד חרד כמו שבת, כן, צריך לשלם באיסורים, אז צריך לצפות עכשיו, זאת אומרת ש... חייבים לקבל את האיסורים, כי אם לא מקבלים אותם בעולם הזה, בעולם הבא האיסורים הרבה הרבה יותר גרועים, הרבה הרבה יותר גרועים. כמה עבירות יש עליהם כרת? אתמול מניתי כמעט את כל העבירות שיש עליהם כרת. רוב העבירות היומיומיות שאנחנו נכשלים בהן בקרת זה שמירת שבת. אנחנו לא עובדים עבודה זרה, כמעט אף אחד מאיתנו. אני לא מאמין שאנשים פה אוכלים חמץ בפסח או שותים וויסקי או בירה בפסח. חמצות וכוללת, זה לא מקרה עבודה זרה? לא. מי שאוכל חמץ בפסח זה גם כן קרת. ולעבוד כסף. עבירות מין והומוסקסואליות זה איסור קרת. להיכנס לבית המקדש, לקודש הקודשים, בתומעה ומי שלא כהן וכל הדברים האלה, זה גם כן איסורי קראת, אין את זה היום, לא עולים להר הבית במילא. יש עוד כמה עבירות כגון כישופים וכאלו שאנחנו לא עושים אותם. זאת אומרת, עיקר הבעיה שלנו זה עבירות מין ושמירת שבת. אלה זה הקראת העיקרי שיש היום בתורה. ונידה, ונידה. נכון, ואת חייבת על כל אחת ואחת. נכון. דרך אגב, חלק מהאיסורים את כבר מקבלת. צער, גידול ילדים, זה איסורים. בעיות בבית, זה איסורים. אין לך מכונית כמו שאת אוהבת, זה איסורים. אין לך טלפון, זה איסורים. רצית איזה חליפה, אבל... רצית איזה חליפה, אמרו לך $1,000, ואין לך כסף, זה איסורים. איסורים, איסורים זה לאו דווקא משרפות. כל דבר ודבר זה איסורים. עוגמת נפש זה איסורים, פספסת האוטובוס זה איסורים, נפל לך $100 זה איסורים. איסורים מתחילים מהדברים הקטנים עד שמגיעים חס וחלילה לדברים הגרועים ביותר. בקיצור רבותיי, יש כאן דיסקים, מי שרוצה כרטיס ביקור להיכנס לוובסייט, אני מקווה שכל לילה תראו לפחות הרצאה אחת בוובסייט. תודה רבה וכל טוב.